אנחנו עוברים עכשיו לזמן כנסת, יערה זרד. שלום יערה. שלום עידו, תודה רבה. זמן כנסת, משכן הכנסת, מאוד מעניין מה שקורה כאן. פתיח, מתחילים. שלום לגיל ביילין. שלום. מה העניינים? איזה יום, איזה יום, איזה יום. איזה יום, באת לפה ביום הכי מעניין. איזה יום, כל פעם זה היום הכי מעניין. לא, תשמע, בתקופה האחרונה זה באמת ככה. הלל ביטון רוזן, מה העניינים? שלום, צהריים טובים, מה שלומך? טוב, חברים, בואו נתחיל. אתה יודע מה, בואו נתחיל עדכון פוליטי שלך, ואז גם גיל, תגיד לנו ככה, אתה יודע, אינפוטים של מה שקורה בשמאל, אתה יכול לתת לי הכי טוב. אינפוטים של הפיד שלי. אז בגדול מה שקורה בשעות האחרונות זה שהליכוד וכחול לבן למעשה הסכימו על דחיית התקציב. הפשרה שבעצם התפרסמה אתמול בלילה והביאה את איזשהו פרסה של ציוצים גם מהליכוד וגם מכחול לבן שעלבו זו בזו וכנראה גם רמזו על הבאות. למעשה אנחנו מדברים על דחיית התקציב, העברת התקציב עד החמישי בינואר, שאז למעשה במועד אז זה צריך להעביר את תקציב המדינה לשנת 21, במידה ולא, הכנסת מתפזרת אוטומטית והולכים לבחירות, כפי הסיכום, ב-23 למרץ. אז עבר בוועדה לקריאה ראשונה, הקריאה הראשונה חייבת לעלות היום, הלילה בעצם. כן, זה מה שבאמת חייבת לקרות. אנחנו מבינים שיש איזשהו ניסיון באופוזיציה לעשות סוג של פיליבסטר, תרגיל שאנחנו מכירים משבוע שעבר מהצד השני, וכרגע באמת יש איזשהו חשש שאולי לא תהיה רוב להצבעה בהצעה של הליכוד וכחול לבן. אם אנחנו מדברים ככה פיליבסטר, ככה שיותר נהיה מובנים, להגיש שלל הסתייגויות כדי שהכנסת תדון בהם, וככה מושכים את הזמן, כן. ואז בעצם ההחלטות, החוק, הצעת החוק לא עוברת. רק נגיד, היום בערב חייבת לעבור בהצעה ראשונה, כדי שמחר תעבור שנייה שלישית. אנחנו מדברים על התקציב, כלומר דחיית הבחירות. בדיוק, אנחנו מדברים על חוק לדחיית העברת תקציב המדינה, שזה כמו מה שהיה בחודש אוגוסט האחרון ב-100 ימים. הפעם אנחנו מדברים על תקופה קצרה יותר, של שבועיים בדיוק, עד החמישי לראשון. אז לפי מה שאני מבין, גם יש עתיד למעשה משכה את הצעת החוק שלה לפיזור הכנסת, כי כנראה יודעים משהו באופוזיציה שבקואליציה עדיין מסרבים להבין, שייתכן שבסופו של דבר הכנסת תתפזר מחר בחצות. חשוב להבין, גם הצופים שלנו וגם מה שמדברים פה, שהסיכום הזה הוא באמת נעשה בין שני הצדדים, אבל בסופו של דבר הקושי להעביר אותו טכני יכול לגבור על הרצון, ובסופו של דבר... אז תראה, אנחנו יודעים שכחול לבן והליכוד בסופו של דבר עדיין לא הגיעו להסכמות, כפי שאנחנו יודעים, כי... אני אומרת, אמרתי את זה גם אתמול, אני אומרת גם היום. רוב הדברים לא מתפרסמים, ומה שמתפרסם לא מדויק. בסוף הדברים נסגרים בחדר אחד בין 3-4 אנשים. נכון. אבל צריך לומר, עצם זה שהצעת החוק הזאת מקודמת, זה כבר מעלה תהיות, מה קורה בין המפלגות הללו, מפלגות שמחזיקות פה את השלטון היום. הם הסכימו על דבר אחד, ששתי המפלגות לא רוצות בחירות. מעניין. ולכן הם אמרו, אוקיי, הסיכוי שאנחנו נגיע לאיזושהי הסכמה, תוך, בהתחלה התחיל 72 שעות, 36, כבר זה עוד שנייה 24, הוא קטן, בוא ניתן לשנינו את הסיכוי להגיע לאיזשהו עמק שווה בשבועיים הבאים. שוב, זה היה ונשאר אותה הערכה שהסיכוי באמת שהליכוד וכחול לבן, או כבר מי שנשאר שם בכחול לבן יצליחו להגיע לאיזושהי פשרה, הוא עדיין סיכוי קטן, אבל כבר היינו הכל בפוליטיקה. אבל עדיין אנחנו מדברים על חיבור למכונת הנשמה, זאת אומרת, זה לא באמת עכשיו שיש לנו ממשלה מתפקדת, זה עוד חודש. זה לא משנה את פני הדברים. ובדיוק בעוד חודש הזה אני רוצה להתחבר לנקודה, מה שגם אמרנו אתמול בלילה אצלנו כאן בערוץ. אם נתניהו יצליח לדחות את הבחירות מאמצע סוף מרץ לסוף אפריל, תחילת מאי, אולי תחילת יוני, זה החלום הוורוד, למעשה מדובר פה בהישג תקדימי, פוליטי של ראש הממשלה, הישג נוסף. אם הוא לא יצליח, אז לא יודע אם זה כישלון, אבל זה יהיה רע בטח לכחול לבן ובטח לליכוד. למרות שהוא מכוון לקצת יותר, זאת אומרת, הוא מכוון לאזור יוני, אחרי הטקסים של יום עצמאות, יום הזיכרון. החלום הוורוד זה יוני, יותר מחוסנים. אחרי שאולי בליל הסדר אנחנו כבר נהיה באיזשהו שלב מתקדם של התמודדות עם נגיף הקורונה, עוד הסכמי שלום שאנחנו מבינים שבדרך, ובנוסף לכל אלה, הדברים הללו כמובן יכולים להביא אותו למספר גבוה של מנדטים משמעותית ממה שהוא נמצא. גיל, מה אתה אומר על המהלכים של בני גנץ?
המלאכים של בני גנץ, אין לו אפילו רוב בתוך הבית. אני ראיתי עכשיו כותרת שיש לו אופוזיציה גדולה בתוך המפלגה הקטנה וההולכת וקטנה שלו, ויכול להיות שהוא ימצא את עצמו מהר מאוד, כמו מפלגת העבודה, עם כל המריבות האלה של השמאל, בסוף מוצאים על קו אחוז החסימה או אפילו מתחת. בשבועות האחרונים אנחנו מדברים על המריבות האלה פעם אחר פעם, כלומר זה לא התחיל היום, זה לא התחיל לפני שבוע, זה כבר חודשים ש... פשוט, אתה יודע, מדברים על אופוזיציה בתוך הקואליציה, מקימים לו מפלגה בתוך המפלגה לבני גנץ, זה כבר שבועות נרקם, אנחנו שומעים את הרחש בחש, נכון על אלה? אנחנו שומעים את הרחש בחש, אנחנו שומעים את ההדלפות, אתה יודע, עוד כשדובר על החלת ריבונות, דיברנו על ההדלפות של אנשי כחול לבן, בקצת נגד גנץ, במידה מסוימת, כמובן נגד הליכוד, אבל קצת נגד גנץ, ככה מרפקים נגדו. זה לא דבר חדש. ואני שואלת אותך, מה האופציות של גנץ? הרי מה, להישאר במפלגה שלו עכשיו וללכת לבחירות, או להישאר בקואליציה הזאת ולהיות שר ביטחון? תראי, גנץ קודם כל במלכוד עכשיו, והוא מוקף בחבורה לא גדולה כבר של אנשים שנורא רוצים לראות אותו חזק. אז הוא כבר מנסה להיות חזק בכל מחיר, גם על דברים שלא באמת נורא חשובים לו, ובסוף הוא מתפשר כי הוא מבין שלא טוב לו להיות חזק ולהפסיד את הכל. כי אם עכשיו הוא הולך הביתה, יכול להיות שאנחנו לא נראה אותו יותר במפה הפוליטית, יכול להיות שאת הכנסת הבאה הוא יראה מהספה שלו בסלון בבית. זה יכול להיות מאוד מאוד מאוד, כלומר... זה מאוד הגיוני. הסבירות היותר גבוהה שזה הולך לשם. נכון, ולכן גם מה שאמרת קודם, אף אחד לא באמת רוצה בחירות. לביבי זה רע מאוד בחירות עכשיו, לגנץ זה רע מאוד בחירות עכשיו, שניהם יודעים את זה, שניהם בשביל הסביבה שלהם והבייס שלהם, מנסים לעשות כאילו הם נלחמים, והם רק מתים שהכל יישאר, שהכל יידחה, ויכול להיות שאם גנץ יצליח בגנציות שלו להגיע לאט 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 לקו המטרה, יכול להיות, למרות כל נבואות הזעם, וכולם כבר יודעים מה יהיה, אף אחד לא יודע מה יהיה, גם נתניהו עצמו לא יודע מה יהיה, יכול להיות שגנץ בסוף יהיה זה שיהיה ראש ממשלה אחרי נתניהו. ברוטציה. עוד בלי קשר לרוטציה. ברוטציה. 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 אני לא רואה את זה קורה, אני חייב להגיד. גם אני לא, אבל אני לא יודע מה יהיה. אני רוצה ככה מילה שלי, להערכתי לנתניהו עדיף, ואני אומרת את זה ככה אחרי הרבה מחשבה, להערכתי לנתניהו עדיף. טקטית. טקטית. כן. הרוטציה על פני בנט ושר שמתקוטטים לו שם בזה ועושים, תראו, עכשיו תראו. אני מסכים איתך לגבי נתניהו. רגע, אוקיי. אם נתניהו, אם הולך לרוטציה, הוא עדיין נשאר בנקודת השפעה, ראש ממשלה חליפי. אני שמה בסוגריים שיש פה שאלה מה יקרה עם בגץ, כי בגץ יכול לפסול את כל ההסכם הזה. בדיוק. אבל אני לא מתעלמת גם מהאפשרות הבאה, שאם אנחנו הולכים לבחירות, לא יצליחו להקים ממשלה, ואנחנו נמצא את עצמנו בסבב נוסף. המספר השני של שנת 2020, עברנו 3 ב-19, אנחנו נעבור עוד 2 ב-20, והערכה שלי, שנתניהו כרגע מעדיף את זה על פני סער ובנט. נגיד דבר אחד, ברגע שנתניהו מוריד מראשו את קטר ראש הממשלה, הוא לא יחזיר אותו יותר, לא ייתנו לזה לקרות, ומה שכרגע הוא עושה בעצם נאחז ברמה החוקית שמקנה לו את האפשרות להישאר ראש ממשלה עד פסק דין חלוט, ברגע שהמצב יתהפך והוא כבר לא יהיה ראש ממשלה מכוח הדמוקרטיה ולא חלילה מאיזשהו כוח זרוע, אף אחד לא ייתן לנו לחזור עד אשר הוא לא יהיה זכאי ללא קלון, וכמובן שרשויות האכיפה והמשפט ספק גדול אם ייתנו לו. אז כן. חשוב להבין את זה. הוא מבין דבר אחד, כרגע שהוא צריך כמה שיותר להאריך את הכהונה שלו בתור ראש ממשלה, ולכן בשום סיטואציה הוא לא ייתן לבני גנץ להחליף את מקומו, וגם יתרה מכך חשוב לי להגיד, אני לא חושב שיש איזושהי מפלגה היום בקרב סיעות הבית שתיתן לבני גנץ להיות ראש ממשלה. אני חושב שהאופציה הכי ורודה וחלומית לנתניהו זה להיות נשיא, והאופציה השנייה זה מה שאת אומרת. אני שומע דברים אחרים מבפנים, אבל אוקיי. גיל, אתה רואה את הקטישה, מה שקורה, אני אומרת עיתונאי הארץ והטוויטר, ככה אני סוגר את הסיפור הזה. קוטשים את בני גנץ ביומיים האחרונים, קוטשים אותו, הופכים אותו לקקטוס, להציץ, אומרים שהם, אתה יודע, מדובר על צוק איתן, איך בכלל שרדנו את צוק איתן וכל מיני אמירות כאלה, ואיך שרדנו את היותו רמטכ"ל וכו' וכו'. מה אתה חושב על זה? אני לא מכיר אישית את בני גנץ. אני מבין שהוא בא עם הרבה כוונות טובות. אני מקווה מאוד שבצבא בתור המטכ"ל הוא לא היה בני גנץ של עכשיו.
הוא מאכזב מאוד. תראי, הצביעו לו 3 פעמים כל כך הרבה אנשים. הוא אכזב את רובם. אני אשאל אותך שאלת המשך. זה... תראה, השמאל הפך אותו לסוג של משיח. קיבל 36 מנדטים. זה התעסוקה של השמאל בעשורים האחרונים. השמאל הפך אותו לסוג של משיח. מחכים לביאת המשיח. והיום הוא כבר בונה משיח אחר. אייזנקוט, חולדאי. אולי יש פה איזשהו חשבון נפש שהשמאל צריך לעשות ולהגיד, אוקיי, בוא נעצור, אנחנו צריכים אידיאולוגיה, אנחנו צריכים אדם שמביא אידיאולוגיה, ולא רק לא ביבי, רק לא ביבי, כפי שגם גדעון סער עושה כרגע. יערה, השמאל עושה את זה 20 שנה, מאז אהוד ברק. בואי נודע לאמת, מאז רצחו של יצחק רבין, שהיה מנהיג דגול בין מי שהסכים איתו ומי שפחות, וגם שמעון פרס, שהיה מנהיג, לא יודע כמה דגול, אבל היה מנהיג, כל הזמן זה מה שהשמאל עושה. זה להביא את ה... אני לא יודע כבר איך לקרוא להם, לפעמים זה גנרלים, לפעמים לא. זה היה לפעמים גם יכול להיות ציפי לבני ובוז'י הרצוג. זה לא משנה, זה ההוא, הבא בתור. היה שם את גבאי בדרך. כל פעם עולה אנשים שאני אפילו כבר לא זוכר את שמם. אפילו שלי חימוביץ' פעם רצתה, אמיר פרץ, כל מיני כאלה ואחרים רצו להחליף את נתניהו, והשמאל תלה בהם תקוות ופשוט לא הצליח להחליף. אני חושב שאחת הסיבות, אני חושב שאתה גם תסכים איתי, שהיום בשמאל אין אידיאולוגיה. היום המטרה היחידה זה רק לא נתניהו, ולא משנה היום איזה... בכלל אין אידיאולוגיה, וזה דבר שלי מאוד מפריע באופן אישי. לימין עוד יש, לימין עוד יש. לא, גם לא, גם לא, הכל היום זה ביבי. לא על השולחן, זאת אומרת, אף אחד לא הצביע ליכוד בגלל האידיאולוגיה, הצביעו בגלל ביבי הרבה מאוד אנשים. אתה לא חושב שאנשים שמצביעים ליכוד לא מסתכלים על כלכלה, לא מסתכלים על פרדיגמה מול מה שקורה ברצועת עזה, הם לא מסתכלים על, אתה יודע, אפילו דברים הפשוטים ביותר, אתה יודע, אנשים שמצביעים ליכוד מבינים שיש להם ראש ממשלה טוב. אני לא מדברת עכשיו על הסכמי השלום והחיסונים שהוא הביא לנו וכו'. אנשים רואים מה נתניהו מביא, מה הליכוד מביא, מה הימין מביא, ומצביעים ימין. אנשים מסתכלים על הכל. בסוף, בשלוש מערכות בחירות האחרונות, הצביעו או לנתניהו, או כמו שהגדרת את זה קודם, למשיח הבא. עכשיו, גם עכשיו, אחרי שכבר יש משיח והצביעו לו כל כך הרבה והכל, עוד פעם מחפשים את המשיח הבא. אז חולדאי עשו סקר, ראו שהוא 4 מנדטים, אז הוא מיני משיח, אז הלאה, ממשיכים להתעלם. אתה לא יכול להתעלם מזה שהיום רוב המנדטים הולכים למפלגות הימין. נכון, ימין וחרדים היום זה 81-82 מנדטים, זה מטורף, והכל בגלל שאין אידיאולוגיה. אז אי אפשר להגיד שלימין אין אידיאולוגיה, כי זה נראה שלשמאל אין. אבל זה בדיוק הסיפור, למה? כי שאתמול בסקר רואים מי בקואליציה של ביבי ומי בקואליציה של נגד ביבי, אז הקואליציה של נגד ביבי מורכבת מימין לביבי. זאת אומרת, אני לא יודעת אם הם ימין לביבי, זה הגדרות מעניינות באולפנים. נתניהו, שר, ליברמן, הם לא שמאלנים, גם אם ביבי מגדיר אותם ככה. לא, לא אמרתי שהם שמאלנים, אבל אני לא רואה את שר ימין לנתניהו, אני רואה את שר מדבר בשפחו של מנדלבליט ומערכת המשפט. עוד פעם, זה משהו אחר, ימין זה לא מנדלבליט. ימין זה אידיאולוגיה סדורה, את אמורה להגיד. היום הימין מבין שללא איזשהו שינוי עומק במערכת המשפט, אי אפשר להעביר פה כלום. זה נכון. לא החלת ריבונות, לא שינויים מדיניים, כלום, כלום. זה נכון. אפילו בהסכמי השלום היה איזושהי מעורבות של מנדלבליט, שהוא אמר מי יכול לחתום, מי לא יכול... בכל דבר קטן, אני רק מזכירה, ביום שלישי מחר הולך להיות דיון בחוק יסוד, בבג"ץ. זה, אתה יודע, תאר לך תרחיש דמיוני, אולי לא כל כך דמיוני, שבג"ץ יפסול חוק יסוד לאום. הימין נלחם על הדבר הזה. אבל זאת לא האידיאולוגיה של הימין שבגללה מצביעים למפלגות הימין / לביבי נתניהו. למה לא? כי ימין ושמאל, האידיאולוגיה זה היה שלום, זה היה מלחמה, זה היה שטחים. כן, כן, אני לא אומר שלא, אני לא אומר שלא. אני רק אומר שזאת האידיאולוגיה. זה שעכשיו מנדלבליט, זה לא הצבעה למנדלבליט או למישהו אחר, למועמד אחר. בסוף, בבחירות של 3 סבבים, אנשים הצביעו לא על עניין אידיאולוגי, וזה מה שנורא חסר, זה מה שהרג לגמרי את השמאל. הימין חזק ומלוכד, ולכן עדיין מצביעים הרבה מאוד לליכוד. הם גם בשלטון כל כך הרבה שנים, שתמיד זה מושך עוד אנשים. טוב, רואים שטוב, אז אתה יודע. תשמעי, האנשים שחושבים שטוב, מצביעים לליכוד, זה בסדר, אבל עוד פעם, זה לא סביב אידיאולוגיה ושלום ושטחים ושלום עם... למה אתה חושב שלא? כי אני רואה את המפה הפוליטית. איפה ליברמן, איפה שר ואיפה בנט, כל כך הרבה מנדטים. כשאני מצביע לאחת ממפלגות הימין, אני מסתכלת עניינית על האידיאולוגיה ועל הערכים שאותה מפלגה מביאה, ועל כך אני מצביעה, וגם הקרובים אליי. יערה, תשמעי, גיל בסופו של דבר צודק. כי אם האידיאולוגיה, אם, סליחה, מה שהיום היה לוקח את האזרחים לקלפיות, היה ימין או שמאל, אז הייתה קמה כאן ממשלה מפוארת
עם 80 ומשהו מנדטים לימין. והממשלה כרגע שקמה היא ממשלה ימנית עם מפלגות שמאל, עומד בראשה ראש ממשלה ימני עם מפלגות שותפות שמאל, נתן להם חצי מלוכה, וזה בעצם, זה סותר את מה שאת אומרת מהסיבה הפשוטה, שהיום אנשים הולכים לקלפי, אני עם נתניהו, אני נגד נתניהו. החרדים ומי שמצביע ליכוד רוצה את נתניהו. גם מרבית ממצביעי ימינה רוצים את נתניהו. אפילו לפי סקרים מסוימים גם יש מצביעי ליברמן שרוצים את נתניהו. אבל בסופו של יום את רואה מפלגה שמקים עכשיו גדעון סער, ואת רואה את המפלגה של ליברמן שכבר 3 מערכות בחירות וגם ברביעית שתהיה אומר אני לא יושב עם נתניהו ומקיים את האמירה הזאת. אז בסופו של דבר אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שיש גם אנשי ימין שנתניהו הרוויח את איבתם ביושר יש אומרים שלו, והם למעשה נושאות את הדגל של רק לא ביבי, זה האידיאולוגיה היום, או רק כן ביבי, שהיא גם אידיאולוגיה. ממש. יכול להיות שמי שמצביע לליכוד ולנתניהו פשוט רואה שטוב לו? רואה שהכלכלה השתפרה, רואה שהבריאות השתפרה, רואה שהחינוך השתפרה. אז אני רוצה להוסיף על מה שאת אומרת ולהגיד שלעניות דעתי, אם נתניהו והליכוד ינהלו את קמפיין הבחירות הבא על בסיס הצלחות אדירות שהם הביאו בעשור האחרון, הם לא עשו, בכל קמפיין בחירות, יכול להיות, אבל בקמפיין בחירות מה שאני חוויתי, בעיקר בתור אזרח וגם בתור עיתונאי, זה דברים שדומים לפרס יחלק את ירושלים, זה או טיבי או ביבי וכל מיני דברים כאלה, שלעניות דעתי אלה מה שבאמת גרמו לציבור להבין, זה או נתניהו או לא נתניהו, במקום להגיד, מפלגת הליכוד באמת הביאה פה הצלחות אדירות למדינת ישראל, הביאה פה עשור עם הישגים חסרי תקדים, ואם הם באמת ידבקו בכך, אני יכול להגיד לכם שגם אנשים מאוד בכירים בליכוד אומרים את זה, כנראה שהתמיכה הציבורית באמת תעלה ותבין שבסופו של דבר, עם הכתבי אישום, בלי הכתבי אישום, משסע, מפלג כל הדברים האלה, נתניהו הוא המנהל מדינה הכי טוב שמדינת ישראל כרגע יכולה להעמיד. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. גיל, אתה נשאר איתנו, אנחנו רוצים לפרסומות. חברת הכנסת קרן ברק תהיה מיד איתנו, גם חבר הכנסת אופיר סופר מימינה יהיה פה בהמשך, פרסומות וחוזרים. חזרנו חברים, מצטרפת אלינו חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד, שלום. שלום. ברוכה הבאה ללשכתנו, מה שנקרא, הקמנו פה לשכה. כן. מה נשמע? בסדר. הולכים לבחירות? אני מאוד מקווה שלא, אנחנו לא סתם מתארגנים ודיונים ומסעים ומתנים לאורך כל הימים וכל הלילות בשביל שבסוף זה ייגמר בהליכה לבחירות. אנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו לא רוצים בחירות. לא מהיום, לא מלפני שבוע ולא מלפני שבועיים, כל הזמן בצורה עקבית אנחנו רואים שאנחנו לא רוצים בחירות, אנחנו הצבענו נגד פיזור הכנסת, אנחנו מעוניינים להמשיך את הממשלה. היו מפלגות אחרות שעשו קולות שהם כן רוצים, הצביעו בעד פיזור הכנסת, ונקלענו לסיטואציה שבימים האחרונים אנחנו פשוט צריכים לעבור את המשוכה הזאת בתנאי שהצד השני באמת רוצה. אנחנו לא שינינו דעתנו, איננו מעוניינים בבחירות. אמרנו, אם יש רצון טוב של הצד השני, נוכל לגשר על הפערים ובאמת להמשיך את הממשלה הזאת. כמובן שצריך לעשות הרבה תיקונים בדרך, כמובן שהשיטה לא תוכל להישאר אותה שיטה, כמובן שצריך להיכנס לבנות מנגנון עבודה אמיתי של עבודה משותפת, אבל צריך לומר בכנות שהקואליציה הזאת לא מתפקדת, הממשלה לא מתפקדת, הקואליציה לא מתפקדת. קודם כל, תעשי הפרדה בין כנסת לממשלה, יש הרבה מאוד דברים בכנסת שכן מתפקדים, זה נכון שהממשלה פחות מתפקדת, זה גם נכון שוועדת שרים לענייני חקיקה, שזה לב ליבה של העשייה הפרלמנטרית שלנו כחברי כנסת, לא מתכנסת, ועדיין חוקים חברתיים אתם יכולים להעביר. אנחנו, אני העברתי פה כמה חוקים חברתיים, אני באופן אישי, גם את חוק ימי הבידוד אני העברתי, וגם את האפוטרופסות של רוצח של האפוטרופסות. איזוק לא, איזוק דווקא לא מתקדם, זה העת באמת, זה עבר טרומית, אבל זה עדיין לא הבשיל, יש עוד כמה חוקים. אני מאלה שבאמת נמצאים פה ועובדים קשה ומצליחים לקדם פה דברים. יחד עם זאת, אפשר לעשות הרבה יותר, ואפשר באמת שתתכנס ועדת שרים לענייני חקיקה, יש לי שם איזה 50 חוקים שמחכים, ואף אחד מהם 3-4 נידונו, והשאר לא. אז אולי כן עדיף בחירות, אם הממשלה לא מתפקדת, והכנסת גם פקועה. ואז מה? ואז?
ואז אולי תיבחר ממשלה שאפשר יהיה לעבוד בה. ואולי לא, הרי עשינו, הממשלה הנוכחית... אולי גם כן. אבל אי אפשר להגיד קודם על אולי כן. הממשלה הנוכחית הגיעה אחרי 300 בחירות, כי בראשונה אמרו אולי כן, ובשנייה אמרו אולי כן, ואז אמרו, בוא נהיה ריאליים. אנחנו עובדים להסתכל על המציאות בעיניים ולא לחלום שזה אנחנו אנשי ימין. אנחנו פחות אנשי... אנחנו לא חולמים על מזרח תיכון חדש, אנחנו יודעים מה יש כאן. לא, מיישמים את המזרח התיכון נכון, החדש. נכון. אנחנו אנשים פרקטיים, ומהמקום הפרקטי הזה אמרנו, די, לא ננסה יותר, נעשה שותפות בממשלה שאף אחד מאיתנו לא חלה. אמרנו, דווקא זה שלא אנחנו רצינו ולא הצד השני רצה, יכניס אותנו לתוך מסגרת כזאת שאף אחד לא לגמרי מרוצה, אבל ביחד נצליח לעבוד ביחד. מה שקרה בפועל, שהפערים היו גדולים, לאו דווקא אפילו, אתה יודע מה, באידיאולוגיה כמו בשיטות העבודה. כי אנחנו הגענו מתוך גוש שכבר למעלה מעשור נמצא בממשלות ישראל, גם אנחנו וגם החרדים. אנחנו יודעים איך ממשלה אמורה לתפקד, איך אמורים להתקדם קדימה, ונכנסו את האנשים עם פחות ניסיון, שלא לומר ללא ניסיון כלל. וצורת החשיבה שלהם הייתה שונה, הם לא הבינו מה זה באמת. הרגע הם הזה... הם זה כחול לבן. הם זה כחול לבן, הם לא הבינו שמרגע שנכנסים לתוך הממשלה, אז פה מחפשים את המכנה המשותף הרחב, ומתקדמים ביחד לאותו כיוון. אבל תראי... לא נכנסים לתוך הממשלה וממשיכים להתנגח בה. זה התפקיד, אם אתה לא בממשלה, לא בפנים. זה נראה שאין לכם רוב. ולכן, רגע, שנייה, ולכן, רק מילה, ולכן, אני חושבת שאת החוסר הניסיון הזה, לאורך החודשים האלה, אולי הם כן הבינו, ואם לא, אז נבנה מנגנוני עבודה. אז ורדה רזיאל ז'קורט הייתה אומרת, תעיפי אותו. לא, אז אני לא, דרך אגב, אף פעם לא הקשבתי לעצות שלה. כן, וואו. זה פרומוים שרצים, אתה יודע. זו היא עמדתי ברמה אישית. כי אם יש מצוקה ואי אפשר לעבוד ביחד, והם לא מתאימים והם לא יודעים. אבל אז אני אומרת, אבל הכי קל, אבל זה מה שאני אומרת, הכי קל, אפרופו משפחה, זה להעיף. יותר קשה ויותר אמיץ וגם יותר עמוק, זה לנסות להמשיך להתמודד, לנסות עוד ועוד ועוד עד שבאמת אי אפשר. ואת העוד ועוד ועוד הזה, אני לא חושבת שמצינו עד הסוף, אני חושבת שמנגוני עבודה משותפים יכולים. אולי אתם חוששים, יש לכם את גדעון סער עולה בסקרים, בנט ככה מאגף מימין, אולי אתם חוששים? אז אני יכולה להגיד לך לפחות לגבי עצמי, פחות התראיינתי כאן, אבל בכל מקום שהתראיינתי אמרתי... מוזמנת תמיד. אני אבוא תמיד, תזמינו, אז בואו נראה. אני אמרתי את אותם דברים לפני שבוע, ואני אמרתי אותם דברים לפני שבועיים, ואני אמרתי אותם לפני חודש וגם לפני חודשיים. לא תמצאי אותי בשום רעיון אומרת משהו אחר מלבד שצריך להתאמץ ולעבוד ביחד. ולכן זה לא קשור לאף מפלגה שבאמת, אני חושבת באמת שאנחנו סיעה מצוינת של הליכוד, של אנשים מעולים. אני חושבת שהממשלה, אם תבחרי, תסתכלי אחד-אחד בממשלה כבני אדם, הם אנשים מצוינים, וגם הכנסות היא בנויה מאנשים מצוינים. כל מה שצריך זה good will, וברגע שאתה באמת מעוניין ובאמת רוצה ובונה את המנגנונים, עוד פעם, מין תקנון כזה של עבודה משותפת, שיושבים ועושים הסכמות של אמיתי וגם לא חורגים מהם, זה אפשרי, צריך רק את הרצון. טוב, זה לא עובד לכם כל כך. תראי, אפשר להגיד בכנות שיש כל מיני מורדים עכשיו גם בליכוד. מורדים? כן, גדעון סער קודם כל עזב, לקח את שאשא ביטון, אגב, היא חלק מהליכוד, מבחינתך? היא כרגע בחלק, את יודעת, קיבלנו, כשקיבלנו... דפקטו היא חלק מהליכוד. בדיוק, היא נבחרה במקום ה-29 ברשימת הליכוד, אם היא לא הייתה, אז מישהו אחר היה נבחר. כן, היא חלק מהליכוד. יש איתו עוד את האוזר והנדל, ויש עוד שתי חברות כנסת שסביר להניח שהם איתו. אז יש לו סיעה. אבל היום שאשא ביטון יושבת בליכוד, חברה לשר, והיא עדיין יושבת אצלכם, והכל בסדר. לא, בסדר זה לא, היא כבר הודיעה שהיא חברה אליו, ואיך מתמודדים, את יודעת, כל אחד והערכים, ואיך שהוא רואה את תפקידו כאן. מה מצופה ממנה מבחינתך? אני חושבת, אני קטונתי, אני יכולה לתת רק עצה במה אני הייתי עושה. אני חושבת שבמידה ואני הייתי מקבלת החלטה, ושקיבלתי החלטה מושכלת, במצב הזה הייתי כבר מסיקה את המסקנות ומחריגה את עצמי מאותו גוש או מאותה סיעה או מאותו גוף שאני כרגע חלק ממנו. אבל זה ברמת העצה, אני מכבדת החלטה של כל אחד, ואני יודעת מה אני הייתי עושה, זה הכל. אז בכל זאת, הולכת לעלות להצבעה היום בקריאה ראשונה, אותו בעצם לדחות את התקציב. יש מצב מה זה יש מצב? כמעט בוודאי שאותם אנשים בתוך הליכוד יצביעו נגד הדבר הזה. נגד הליכוד, נגד הקואליציה, נגדכם. זה מחיר הדמוקרטיה.
שאתה נבחר על קולות מסוימים ומשנה את דרכך בדרך, בליכוד זה יותר, כי בליכוד כולנו נבחרנו באמת על ידי ציבור, זה לא שמונינו. יש מאחורי כל אחד ואחד מאיתנו ציבור תומכים שתמך בנו והוביל אותנו לכאן. אני למשל קיבלתי 15,000 קולות, אז יש לי ציבור. אני משרת את כל הציבור במדינת ישראל, אבל בוודאי את אלה ששלחו אותי לכאן, וזהו תפקידי. אני מצפה מכל אחד שיראה את הדברים כמו שאני רואה, ושישרת את הציבור ששלח אותו, ולא אחרת, זה... זה האירוע פה. את שומרת על כבודם, זה מרשים. כך אמור להיות, אבל בסדר. את שומרת על כבודם, למרות שהם יוצאים נגדכם, הם הולכים, את יודעת, הולכת פה למערכת בחירות מאוד קשה אם היא תהיה. קודם כל, כשתתחיל מערכת הבחירות, גם אני אוריד את הכפפות, אני מבטיחה, את יכולה, את תצפי ותראי. כרגע אני חושבת שאת האירוע, כאילו, כל אחד באמת, עם היושרה הפנימית שלו וההגינות, אני לא יכולה לחנך אנשים, אני לא יכולה להגיד עם איזה סט ערכים כל אחד ואחד נכנס, אני יכולה להגיד שבסט ערכים שלי, בהגינות וביושר שלי, אני לא, אני הייתי קמה והולכת, הייתי שמה את כל... שאלה... את, ואומרת לאנשים שבחרו בי, צר לי, אני לא ממשיכה לייצג אתכם, אבל לא עובדת נגדם. השאלה אם זה אנשים ספציפית, כי אני אגיד לך למה. הליכוד תמיד היה ידוע כמו השם שלו, בזה שהוא היה מלוכד סביב המנהיג. עכשיו, בקדנציות הקודמות, בקדנציה הקודמת... לא, זה לא עלי, זה לא עלי, זה לא עלי שוב, זה ליכוד. אפשר להגיד ליכוד ולא להתנהג ככה, תאמיני לי, אני מכיר... לא, אבל הליכוד זה ליכוד של אנשים אחד סביב עצמם, לא סביב... לא, אבל תמיד מלוכדים, עובדה ש... מלוכדים אחד עם השני, כן. בכל השנים מאז קום המדינה היו לכם, יש לכם ארבעה מנהיגים סך הכל, זאת אומרת, באמת הליכוד הזה הוא מאוד מאוד חזק אצלכם, וגם בקדנציות הקודמות של ביבי לא היו דברים כאלה של כל הרחש בחש מסביבו והריקוד ומפלגות אחרות. ההפך, דווקא זה הקדנציה הכי מלוכדת של ראש הממשלה. לא, אנחנו רואים פתאום מה קורה, אנחנו רואים מה קורה וכמה עוזבים וכמה מדברים. יכול להיות שמרגישים משהו? לא, אז מה שאני אומרת, דווקא זו קדנציה שבה הרוב המוחלט מלוכד והולך עם ההנהגה יד ביד. תמיד היו בליכוד, תמיד היו מחנות בליכוד, תמיד היו, מאז קום המדינה היו מחנות בליכוד הרבה יותר קיצוניים, והרבה יותר הרסניים, והרבה יותר הרסיים, אבל ברגע שהתקבלה ההחלטה... מחנות אבל בתוך הליכוד. בתוך הליכוד. גם קרב המיקרופונים היה בתוך הליכוד. אבל כשיש דמוקרטיה ותנועה היא חיה ותוססת, אז תמיד יש מחנות, תמיד יש נושאים לכתר, ותמיד מתמודדים על ההנהגה. אבל לצאת מהליכוד זה... א', זה גם קרה, זה ככה. גם במפלגת קדימה, אף ראש הממשלה יצא מהליכוד בעצמו, יותר מזה, הוא בעצמו יצא ולקח את רוב הסיעה. זה... אבל לא למפלגת ימין אחרת. הוא קרא לעצמו ימין, אנחנו יודעים היום שזה לא היה ימין, אבל... שמחה עם רמון. ואגב, אפרופו המפלגה שאתם קוראים למפלגת ימין, לא יודעת, רוב המנדטים שאתה רואה היום של מפלגת גדעון סער, הם לא מהימין, רוב המנדטים, הרי זה מנדטים שהם פשוט תיקח את כחול לבן, נשתו בקשית ועברו לשם, אז... אצל בנט אז... יותר, אצל בנט יותר חונים, והוא גם לא, פריך בנט, זה... רואים את הקפיצות שלו. חנו ועברו. אם הסתכלת על הסקרים של סוף השבוע הזה, ועשית חישוב, ולקחת מחשבון וחישבת, יכולת לראות שמספר המנדטים של הצד הימני זהה למספר המנדטים של היום שאנחנו בכנסת. אחד לאחד, זאת אומרת, שכל הסיבובים האלה שמראים, זה מתחלק אחרת, אבל בצד השני. זה נכון, זאת אומרת, אז, אלה הפילוגים אז, בדיוק שדיברתי עליהם. זה בסדר שאנשי שמאל יצביעו לגדעון סער. אני יודע, כמה שיותר דעות ימניות, זה טוב לנו, אנחנו לא שמחים. לא בטוח שהוא יושב איתכם אם באמת זה יגיע למצב הזה. את בעד פריימריז אם אנחנו יוצאים לבחירות? תראו, איזו שאלה מורכבת. אני חושבת שאנחנו עכשיו נמצאים בתקופה ש... יש... הרבה מאוד סיבות שלא יהיו פריימריז, אחת מהן היא שאנחנו בעצם לא עשינו קדנציה, זה ברמה האישית, אנחנו שנה וחצי כאן, מתוכם שנה של בחירות ועוד חצי שנה ללא ועדת שרים לענייני חקיקה. מרגישה שלא עשית מספיק. השיטה, לא מרגישה, זה לא שאני מרגישה, לא עשיתי מספיק, באתי לארבע שנים, זה השיטה הדמוקרטית בשיטה של הליכוד, אנשים לא כל כך מבינים, אבל פריימריז זה אומר שאנחנו לא יכולים יותר להתמודד בכלל על המקומות שהתמודדנו עליהם, זה חייב להיות, זאת אומרת ששליש סיעה נשלחת הביתה, בלי שבעצם היה לה את הזמן
לעשות את העבודה הנכונה כאן, ובלי הכלים שיכולה להתמודד מול אלה ש... מול השרים, מול העשירייה הראשונה. אנחנו צריכים להתמודד מול העשירייה הראשונה. בעידן הקורונה לעשות פריימריז זה מאתגר. בעידן הקורונה לדעתי זה, כן, זה, זה דיון יותר ארטילאי, כי... כי תשאל, תצאו לשטח, הנה, יש לכם משימה, תצאו לשטח, תשאלו את את אני מכירה את השטח הליכודי, קצת. את הראשי, בסדר, אז תשאלי אותם אם, כן. אם, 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 אם הם חושבים שזה העת, או שהם יכולים להוציא מתפקדים לקלפיות בזמן קורונה. זה לא רק קלפיות, זה כל המסע עצמו. הפריימריז בכלל בלתי אפשרי. הפריימריז בכלל בלתי אפשרי לעשות. אפשר, אם לעבור... יש לך חברים במפלגה שחולקים עלייך מאוד. אבל רגע, חברים. אם לעבור, אפשר, אם אתה עובר, אלה, תבדקי את הכנסים שלהם, תראי אם הם עומדים בהנחיות הקורונה, הכי פשוט. אוקיי. אם תגידי לי שכן, אני מורידה את הכובע, אבל מי שאומר לך את זה, אתה פשוט תעברי מכנס לכנס ותראי האם הנחיות הקורונה מתמלאות בהם. אוקיי. אם הכנסת מתפזרת מחר, מה הכי מצער אותך שרצית להעביר בכנסת הזאת ולא עבר? יש כל כך הרבה, אני לא יכולה... אין אחד. יש הרבה, אני יש לי כמה כובעים, אני מתעסקת בכל נושא העסקים הקטנים, יש לי את דמי אבטלה לעסקים קטנים ובינוניים, דמי אבטלה לבעלי עסקים, זה חוק דגל שלהם שמהרגע הראשון אני הצלחתי להעביר את חוק ימי הבידוד ואת ההטבות לעסקים קטנים ובינוניים, זה התחלה, אבל אני נכנסתי לפה לתנאים סוציאליים לבעלי עסקים, כי מי שהייתה בעלת עסק שנים ארוכות, אז אני מייצגת אותם כאן בכנסת. יש לי את נושא כל הצדק, את כל הנושא של צדק חלוקתי, שצריך לשנות לגמרי את הגבולות ולעשות את הגבולות שבין מועצות מקומיות לערים, ולעשות פה צדק חלוקתי אמיתי. וכמובן נושא האלימות במשפחה, שאני גם חלק מנושאות הדגל פה. העברתי כבר כמה חוקים, אבל אני רק בתחילת הדרך. ומי שמכיר אותי פה, רואה שאני פותחת את הכנסת סוגרת אותה, אני פעילה בכל הוועדות, ובכל דבר יש לי מה לומר. לסיום ממש, מחר בג"ץ הולך לדון בחוק יסוד הלאום. איך את רואה את הסיטואציה הזו שבג"ץ דן בחוק יסוד? אני חושבת שבג"ץ לא צריך... אני לא יכולה לדבר איתך על המנגנון, האם הוא צריך בכלל לפתוח את הדיון ולסגור אותו. האם בסופו של תהליך הוא צריך להתערב בחוק הזה? בוודאי שלא. אני לא מדברת על הקטע הפרוצדורלי. אני פחות שולטת. אז אני פחות שולטת. האם אני מגישה עכשיו עתירה, האם אפשר לזרוק אותה מכל המדרגות או לא? אני לא יודעת. ברור לי שאסור לו להתערב בחוק הלאום. זה חוק שנדון כאן כל כך הרבה זמן. זה לא משהו שנעשה כלאחר יד. זה משהו שהושקע בו מחשבה וערכים, והוצבע, ולא, אי אפשר להפיל את זה על טכני, וזה הערכים של נבחרי הציבור, וזו הבחירה של נבחר הציבור, והם צריכים לכבד אותה. חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד, נאחל לך שלא יהיו בחירות. תודה רבה. לך, ספציפית. לך ולכם. יש כאלה שכן רוצים מהצופים שלנו. ואתם? אני אישית גם מעריכה שלא יהיו בחירות, שלא תהיינה בחירות, וגם אני חושבת שלא טוב בחירות כרגע. אני מרחב על שיתחו. אני חושב שיש מה לעשות עם 3 מיליארד שקלים בעת הזאת. אוקיי, אז כולנו חושבים שלא טוב בחירות, ושבעת הזאת אנחנו צריכים להתרכז בציבור, בכלכלה, בשיקום הכלכלה, את החיסונים, דרך אגב, כבר הבאנו, הסכמי שלום כבר עשינו. זאת אומרת, מדיני ובריאותי עשינו, עכשיו הגיע לטפל בכלכלה, וזה לא העת להפסיק את זה בדרך. מהפידבקים שאני מקבלת המון בציבור הימני כן רוצה בחירות. הוא אומר שהממשלה הזאת גרועה, לא מתפקדת, המעורבות של כחול לבן לא טובה, והם כן, והציבור רוצה. אבל הם עדיין, והם לא מבינים, מה שהם לא מבינים שזה חצי שנה, לא, א', מה היו התוצאות אם לא נחזור לאותו דבר, אבל דבר שזה חצי שנה של שיתוק כלכלי בתקופה של משבר כלכלי. זאת אומרת, הם לא מסוגלים לראות לאן זה מוביל. אנחנו יכולים לראות שאנחנו במשבר כלכלי שצריך לשקם אותו ולהצמיח אותו, אז עוד חצי שנה ללא תקציב. אפילו שנה, אפילו שנה, כי אם לא מאשרים את התקציב, כן, אנחנו עוד תקציב ל-20. ולכן, טוב. עדיף לנו לראות באמת קדימה. חברת הכנסת קרן ברק, קבענו שתבוא יותר. תודה, כן. תודה. תודה לכם. טוב, אנחנו תכף מצטרף אלינו חבר הכנסת סופר, גם נשאל אותו. מאוד מעניין מה שקורה עם ימינה היום. כאן ממש כבר מאחוריי. תכף הוא יצטרף אלינו. כל הסיפור עם החיסונים, היום הייתי באיזשהו דיון ואמר לי איש שמאל, מה כבר הבאתם את החיסונים? אז ראש הממשלה יודע לעשות עסקים טוב. זה מה שנאמר לי.
אני דווקא שומע הפוך, אני שומע שאומרים שהוא לא יודע לעשות עסקים, כי בלשלם כל כך הרבה מיליארדים על חיסונים, אז כל אחד היה יודע להביא את זה, אז... איפה אתה בסקאלה של החמוציות בעניין הזה? בסקאלה, קודם כל אני שמח שיש חיסונים. אפשר להגיד תודה לראש הממשלה שבמאמץ רב הביא את החיסונים. על הסכמי השלום אני אומר לו תודה. החיסונים פה זה יפה מאוד, זה כל הכבוד, זה הישג. אני לא יודע אם הוא יודע לעשות עסקים או שהוא פרייר גדול, החיסונים פה. שזאת השורה התחתונה. פרייר גדול, מעניין. אני רק רוצה ככה, גם שהצופים יכירו שיש, ברוב מדינות אירופה, מדברים עכשיו על סלקציה בין מי יחוסן ולא יחוסן. גם בטיפול הרפואי, אגב, הולכים לעשות סלקציה, ורוב מדינות אירופה עוד לא התחילו בכלל להתחסן. אז אני ככה, יש לי הערכה יתרה על מי שהביא לכאן את החיסונים, ועל כך שמדינת ישראל יצאה לדרך בעניין הזה. אז אני שמח מאוד שהחיסונים פה, אני שמח שיש הסכמי שלום, אחר כך נדבר באמת על הסכמי השלום ביחס לדברים שקורים פה. חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, מה העניינים? שלום, ערב טוב. אנחנו הולכים לבחירות? נראה שכן. אתה רוצה שאני אלך לבחירות? אני רק ברשותך רוצה קודם כל להשתתף בצער המשפחה. כן. הרצח היום בתל מנשה. אסתר בהוגן, השם ייקום דמה, נרצחה לילה, אתמול בערב. ככל הנראה רצח לאומני. כן, אירוע מאוד מאוד מזעזע ומזכיר לנו שיש לנו מדינה במקביל לכל האירועים שקורים פה במשכן הזה ושלפעמים אנחנו מתבלבלים וחושבים שכל הפוליטיקה הקטנה שנמצאת כאן זה כל העולם וזהו, ובמעבר אחד אפשר לעבור לנושאים האחרים. זה באירוע, אמא לשישה ילדים יצא לרוץ ביער, בריחן ו... כן, נכון. טוב, אבל זה המדינה שלנו ובזה אתם נלחמים גם מפלגת ימינה, בכלל, בכל השיח הזה. ושוב, אתה יודע, אם אנחנו מדברים ככה על התפלגות פוליטית, אז כמובן שכולם משתתפים בצער המשפחה וזה רצח נורא וכו', אבל התפיסה לגבי מקומם של אותה התיישבות שנמצאת בשומרון, זה נמצא ספציפית בצפון השומרון, אז אנחנו רואים גם את ההתפלגות בעניין הזה מבחינה פוליטית. אז דווקא בתור שמאלני אני יכול להגיד לך? כן. שהמיקום שלהם ואיפה שהם נמצאים מבחינתי בכל הסכם שלום, בכל הסדר שיהיה אי פעם, הם צריכים להישאר שם. אסור לפנות יהודים יותר. ראינו מה קרה שפינו יהודים. בכלל. אין דבר כזה שמפנים יהודים. ראינו את זה במקום הכי גרוע בהתנתקות. אתה מצליח להסכים. אני מצליח להסכים. על דבר אחד שאני לא מסכים, כנראה שאני לא בונה על הסכמים אחרים, אבל בסדר, אני רואה את התהליכים שקורים. כן, אני חושב שהיום אנחנו צריכים לדבר על זה שאנחנו לפני, כנראה פיזור הכנסת, לא יודע אם זה יהיה מחר או עוד מספר שבועות, אני חושב שזה צריך לקרות כמה שיותר מהר. אתה תצביע נגד העברת התקציב הלילה? כן, אני חושב שהממשלה... אתם הולכים להישאר פה עד הלילה מאוחר, אה, חבר הכנסת סופר? אני חושב שהממשלה הזאת הגיעה לבור תחתיות נוראי. אמר לי איזה פקיד בכיר במוצאי שבת, אתה לא מבין איך ההסתכלות הציבורית על הכנסת, וצריך להגיד את האמת. אני לא יודעת כמה פקידים בכירים יכולים לתת לי את הפרספקטיבה. זה פקיד בכיר שכן יכול לתת את הפרספקטיבה, אני לא אמשיך לפרגן לו, כי אז ידעו למי אני מתכוון. כן. אבל אני רוצה לומר ש... כן, לקרוא, את יודעת, כולם חכו לדעת, כן פשרה. אם זה מנדלבליט, תעדכן אותי אחר. כן פשרה, לא פשרה, אני מקווה שאת לא מייחסת לי דברים שאתה... לא, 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 חלילה, חלילה. כן פשרה, לא פשרה, ובסוף לראות את ההודעות של כחול לבן ושל הליכוד, הייתי אומר, וואלה, כאילו, מזל שהילדים שלי לא רואים את הביזיון הזה, מה הם היו חושבים? כאילו, איזה צורה יש לנו? ואני אומר, הממשלה הזאת נכשלה בבריאות, נכשלה בכלכלה ונכשלה בחינוך. הזכרתי את הילדים שלי, כן, יש לנו ילדים שכבר שנה שלמה בלי מערכת חינוך. אף אחד לא חשב לרגע לצאת מהקופסה ולייצר כאן איזושהי מערכת... תקופת קורונה, בכל זאת. כן, לייצר איזושהי מערכת חינוך לתקופת קורונה. אף אחד לא שם את זה באמת, למעט בחודש, שנייה, למעט בחודש האחרון, אף אחד לא שם את זה באמת, וזה בעקבות ביקורת ציבורית קשה, בסדר עדיפות. היה ברור תמיד שהחינוך זה מה שנקרא בסוף, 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 בסוף. וזה דבר שהוא... דווקא ראיתי שר חינוך שנלחם על פתיחת מערכת החינוך, אמרתי, זה ראינו רק בתקופה האחרונה, וגם צריך להגיד שתמיד חיכינו לראשון לספטמבר, כאילו יקרה, וביום אחד אנחנו... נפתח את מערכת החינוך והכל יהיה, לא משנה אם פרונטלי בכיתות או פרונטלי בזום, היה צריך לצאת מהקופסה, אבל החינוך זה רק דוגמה, והכלכלה זה עוד דוגמה, וכל השיח פה, הזמן שהשקענו בגימיקים,
שהוא הזמן, זה הזמן, זה גם הזמן תקשורת שאתם תפסתם, זה הזמן שהוועדות תפסו. הכל סביב הגימיקים הפוליטיים שנקבעו מהיום למחר. אוקיי, אתה כאילו מתעלם, רגע, רגע, אני חייבת לשאול פה שאלה. לא, אני חייב לומר שהממשלה הזאת, בהקשר הזה, צריכה ללכת הביתה כמה שיותר מהר. היא נכשלה, כישלון חרוץ. אתה מתעלם מכל מה שקורה, אתה מתעלם מכל מה שקורה מסביב. מהסכמי השלום, מהטיפול בקורונה, מהבאת החיסונים במהירות סי. אני מדבר על מקבינט קבינט קורונה פריטטי שמתיטטי שבסוף התנהל וניהל את הדברים. איפה שצריך לברך בירכנו. פריטטי זה הפך להיות פה איזה סוג של כללה של שיתוק. ממשלה משותקת, ממשלה מזגזגת, ממשלה שמבקרת, שרי הליכוד מבקרים אחד את השני בתוך עצמם בתורה. אבל אתם בחרתם להישאר בחוץ. אנחנו בחרנו להישאר בחוץ. מי שפרק את גוש הימין, כן? זה נתניהו, מי שפרק את גוש הימין זה הליכוד. נכון, היה לו גם כן עוד שותפים אחרים, שאת יודעת שהם היו אלופים בלפרק, אבל בסוף, בסופו של יום, זו הממשלה שבחרתם. אנחנו להפך, בחרנו לא להיות על התאנה לממשלה הזאת. אני שמעת דרי מספר כבר יותר מפעם אחת, שהוא הסכים לוותר על תיק שר אצלו, 9 מנדטים. דיינו. מה, דרי לא אומר אמת? אני אפילו לא מתחיל להתייחס ברצינות לבדיחה הזאת, בסדר? השר דרי לא אומר אמת בעניין הזה? אני רק אגיד לסופים, דרי, הטענה של דרי, אני לא אומרת מה נכון או לא נכון. בואי, מי שפרק... רק אני אגיד את הטענה של דרי, תן לי להגיד את הטענה של דרי. השר דרי אומר שהוא היה מוכן לוותר על תפקיד שר ב9 מנדטים שלו, עבורכם ל5 מנדטים, ואז תקבלו 3 שרים. זו הטענה. היה פה גוש ימין, שמפירוק הממשלה הקודמת, ישבו 48 שעות ביחד בתוך צוללת, לא זזו ימין או שמאל, עשו את הכל ביחד, כל יום מכתבי נאמנות של חבורת החבובות. אתם הייתם חלק מזה? אנחנו היינו חלק מהבדיחה הזאת, ובסופו של יום, כשהתחיל באמת מסע ומדען, הוא קרה בלעדינו, זה כל הסיפור. זה מיותר לדבר על זה, כי היום יש צרות אחרות שכואבות לעם ישראל וכואבות למדינת ישראל, וזה ממש לא הפוליטיקה הקטנה שמתרחשת כאן. נתניהו וגנץ עסוקים כל היום בשרידות העצובה. עכשיו, תקשיב, אם זה היה ברור לי שאנחנו היינו מגיעים למשהו אחר, אז הייתי אומר, וואלה, השרידות הזאת חשובה. אבל הם דקה לא נותנים לאזרחי ישראל טיפת כבוד לחיות באשליה שאולי מנסים באמת. 10 שניות אחרי הדיווח על הסכם הפשרה, יוצאות ההודעות העלובות של הליכוד ושל כחול לבן. זה פוליטיקה. לא, סליחה, זה לא פוליטיקה. זה שפל שלא היינו בו מעולם. זה לא הפוליטיקה, זה שפל שלא היינו בו מעולם, בשביל לעצור את השפל הזה, בשביל לא לקחת את המשכן הזה למקום יותר נמוך מאיפה שהוא נמצא עכשיו, צריך ללכת היום לבחירות. אוקיי. אבל עדיין יש ממשלה, וממשלה... זה ממשלה, ממשלה זה ממשלה, זה משהו שמושל. אני רוצה לשאול את שר הביטחון גנץ כמה דקות הוא השקיע היום בלהתעדכן על הרצח שהיה היום בתל מנשה. עדיין. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כלום, אני מתערב איתך שכלום. אנחנו היום אומרים את 2020, עדיין בלי תקציב ל-2020. ידוע שבחירות, העלות של בחירות זה 3 מיליארד שקלים, ויכול להיות שזה יהיה יותר בגלל כל ענייני הקורונה. היא לא הייתה ממשלה סבירה. ואני לא אחד שבעד המשך הממשלה ולא הצבעתי לממשלה הנוכחית. עדיין, אם המחיר הוא 3 מיליארד שקלים רק לבחירות עצמן, ואם המחיר הוא לגמור את 2020 בלי תקציב, ולהתחיל את 2021 בלי תקציב, ועוד פעם שנה של שיתוק שלם ובלי תקציב, אני רואה מה קורה ברשויות השונות, יכול להיות שהמחיר הוא כבד מדי. המחיר הוא כבד מדי, זה כל דקה של הממשלה הזאת, המחיר הוא כבד מדי. עכשיו, אם היה פה דקה של ניהול סביר, אני מתייחס. הוא אומר פה דבר מאוד נכון. אני מתייחס הכי ענייני שיש. הם הוכיחו, כן, שהם מיצו את הציניות עד תום. הם ייצאו את הציניות אדום בזה שאין 10 שניות של רצינות בלנהל את... אנחנו נמצאים באחד המשברים הגדולים שידע מדינת ישראל. עכשיו, אתה יכול לקחת... אז באמצע משבר לפתור הכל? עכשיו, אתה יכול לקחת את הכל, אבל אתה עושה אותו עם החבורה הכי גרועה שיכולה לעשות אותו. עדיין. אנשים לא יורים בתוך הנגמש. באמצע מלחמה? הם יורים אחד לשני במצח. זה מה שהם עושים. הם יורים אחד לשני במצח. זה האירוע הכי קשה שאפשר לתאר. אני לא ציני בכלל, אני לא ציני, אני לא מדבר על ציניות, אבל גיל העלה פה סוגיה מאוד חשובה. הרי אותם תקציבים, אנחנו יודעים שהם לא יעבור, אז באמת, אפשר לעשות תיקון לגבי חוק התקציב, זה מה שאולי צריך לעשות, בסדר, אבל אני לא מדבר, לא להאריך את הממשלה הזאת ברגע אחד, כי כל יום, אני רציתי בזמנו לקצר את תקופת הבחירות. אמרתי, חבר'ה, אנחנו נמצאים כבר בקמפיין בחירות הזה עכשיו. אגב, מה שדיברתי כל הזמן קרה היום בוועדת הכנסת, פתאום דיברו על זה שזה כאילו הסכם הפשרה, שגם אם אנחנו עוד לא החלטנו לצאת לבחירות, בואו נתחיל לספור את ה-23 למרץ כבר מעכשיו. בסדר, זה באמת מה שצריך לעשות, צריך לרוץ לבחירות כמה שיותר. חבר הכנסת סופר, אתה תצביע נגד ההצעה שתעלה היום בקריאה ראשונה? ברור.
חבר הכנסת סמוטריץ' אומר אחרת היום. לא, חבר הכנסת סמוטריץ' לא אומר שום דבר. הוא אמר שהוא חושב שיהיה נכון לתקן את התקציב, ויש אפשרות גם כן, יש משהו שהאוצר הכין עד עכשיו, זאת אומרת איזושהי ורסיה של חוק, כדי שיאפשר להם לעבוד בצורה נורמלית, גם כשיוצאים לבחירות. לזה חבר הכנסת סמוטריץ' התכוון, ואנחנו הבהרנו את זה. אז עכשיו אני מתייחס למה שגיל אמר, כי הוא דיבר פה על עניין מאוד ענייני. אתה מכיר, בוא נקרא לזה העמותות של המגזר השלישי, שפועלות ומקבלות... לא רק עמותות, אנחנו מדברים, את העמותות כבר הרגנו אותן. הם מקבלים את התקציבים, אבל חבר הכנסת סופר, אתה מכיר את זה? אתה מכיר מה... אני אומר לא רק עמותות, משרדי ממשלה הוא... רשויות מקומיות, משרדי ממשלה. משרדי ממשלה, רשויות מקומיות. משטרה. ישבתי אצל ראש רשות, ראש רשות שבוע שעבר בצפון. הוא לא יודע מאיפה להתחיל. אני אתחיל את השאלה. לא, אתה לא אומר, אוקיי, בוא נעביר את התקציב הזה עכשיו. תקשיב. אתה יודע, מדברים פה על שבוע וכולי. הציניות היא כזו. זה לא הציניות, אנחנו מדברים עניינית. אנחנו עניינית נמצאים באובדן אמון מוחלט. אני חושב שאני לא מייצג רק את עמדתי, אני חושב את עמדתם של כל אזרחי ישראל. יש פה אובדן אמון מוחלט כלפי הממשלה הזאת. מוחלט. לא מתחיל להיות עם קמצוץ אחד של... והליכה לבחירות לא תקצים את זה? הלוואי והליכה לבחירות, וזה מה שאנחנו רוצים לקוות, תטרוף את הקלפים ויהיה פה משהו אחר. ואז תמליץ על נתניהו. אבל את הממשלה הזאת צריך להחליף מקצה לקצה. תמליץ על נתניהו. אני אומר, נתניהו הוא זה שפרק את גוש הימין. תמליץ על נתניהו. אל תצפי שאנחנו נרוץ לנשיא המדינה ולהמליץ על נתניהו. כן. תגיד, יש מצב שבינכם לבין שר תהיה איזושהי חבירה? אני לא יודע, מה זאת אומרת, בהרכבת קואליציה, אנחנו נרכז שר ומפלגת ימין, אנחנו בהחלט מזמינים, אבל להרכיב קואליציה, מה... כאיזשהו לייצר איזשהו גוש, רק לא ביבי, אתם ושר. אני חושב שהכתיבה שלנו, המפלגה שלנו, העשייה שלנו, רצה כבר, מה שנקרא, תקופה טובה, אנשים אוהבים את המודל, אנחנו יודעים לעבוד נכון ביחד. אבל אתם אותו דבר, לא? אנחנו יודעים לעבוד נכון ביחד, ואנחנו נביא את ההישג. אנחנו היינו נוכחים לאורך כל משבר הקורונה. בסדר? אנחנו היינו נוכחים, כן, שאלו מה אנחנו, היינו אולי עם 5 מנדטים, בסדר? עם 5 מנדטים, אבל עשינו פה עוד משהו ש... אתם לא השפעתם מתוך הממשלה. מה שאופוזיציה... היום המפלגה כתב ספר, אתם לא השפעתם מתוך הממשלה. מה שאופוזיציה שלמה. כן. מי שהכתיב פה באמת את הסדר יום, ומי שהתגר את הממשלה הזאת, ואמר מה צריך לעשות כל יום בבוקר, בסדר? וקצת עורר אותה לעתים, זאת הייתה ימינה, לא אף אחד אחר. זה היה בנט קודם כל בהתחלה בתור שר ביטחון, ואחר כך מתוך האופוזיציה בשלב שני, כן? ואת כל הדברים האלה לא ראינו קורים, לא על ידי חברי כנסת. עצמה קצת יותר מדי, חבר כנסת סופר, יש לנו חברי כנסת... הממשלה הזאת התנהלה בלעדיכם, אתם לוקחים הכל עליכם. בדיוק, הממשלה הזאת התנהלה גרוע, אנחנו לא לוקחים שום ניהול מהממשלה הזאת. הממשלה הזאת התנהלה גרוע, אתה יודע, דובר על שר התחבורה ושרת התחבורה. אני חושב שאין פה כל כך מחלוקת, כן? אתה יודע, הדברים נאמרו כבר 20 פעם. מירי רגב, בצלאל סמוטריץ', בסדר? חד משמעי, חוצה כל גבול. בינתיים אני צריכה להחזיר את הכיסאות וכולי, אני רואה מה קורה במשרד התרבות עכשיו עם חילי טרופר. בצלאל, אני לא מזלזל, נכון, ואני לא ממהרת לזלזל ברגע. בצלאל עשה ב-11 חודשים מה שאנשים לא עשו ב3 קדנציות. אני לא ממהרת לזלזל ברגע, והיא עושה, במשרדים שלה היא עושה את הדברים. אני אומר, זאת העובדה, אותו דבר שרת המשפטים לשעבר שקד, אותו דבר נפתלי. וכל אחד בתחומו. אני אומר שאני לחוקק לא יכלתי לחוקק, אבל פיקוח פרלמנטרי בהקשר של ועדה לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה, עשיתי, ואני חושב שהבאתי את זה למקום, כן, שהוא לא היה עד היום, לצורך העניין. אני אומר דברים שהיה אפשר לעשות מהאופוזיציה, מהסיטואציה המאוד מורכבת שעשינו בממשלה הלא מתפקדת, בכנסת הלא מתפקדת. גם בעשייה וגם במודעות, מה אומר חבר הכנסת חיים כץ? מה הוא אומר על הכנסת הזאת? מה אומר על הממשלה הזאת? מה אומר? תשאלי, מה אומרים חברי כנסת מתוך הליכוד? שרים מתוך הליכוד, מה הם אומרים? אני נותנת לך את הדבר הזה, גם עשייה, גם מודעות, זה בכל היושב... אני מדבר על דברים אחרים, אני מדבר, עברתי הלאה, התקדמתי על זה שהממשלה הזאת אינה מתפקדת, והכנסת לא מתפקדת, ואי אפשר לאפשר קמצוץ, קמצוץ, קמצוץ של ציניות לתת עוד צ'אנס אחד, כן, לבדיחה. מה מבדיל בינכם, בין ימינה, לבין המפלגה של גדעון סער? אני חושב שהעסק מאוד ברור. אני חושב שהסוג של ה... אנחנו חטיבה שיודעת לעבוד, יש לנו את האנשים. אידיאולוגית יש לנו, אגב, הבדל? אגב, בואי, ימינה, זאת אומרת, מורכבת גם הייחוד הלאומי, גם הימין החדש, והחטיבה הזאת ביחד, זאת אומרת, גם הייצוג הבסיסי לציונות הדתית, יחד עם החטיבה הכללית הזאת ביחד, יודעים לעבוד ולתפקד מצוין. וזהו, אם גדעון יבנה חבורה יפה, אז יכול להיות שהיא תאתגר, בוא נראה. אידיאולוגית יש הבדל? תראה, כרגע זה נראה בהתפלגות, אתה יודע, זה עוד מוקדם לומר, אבל בהתפלגות המפלגות, זה נראה שאתם הולכים ביחד עם שר, מקימים איזשהו גוש רק לא ביבי, ככה זה בראייה שלי.
אני חושב שמה שצריך להטריד היום את מדינת ישראל, זה איך מטפלים במשבר הזה. רק לא ביבי. אתה לא עונה לי על שר. לא, כי את מנסה לקחת אותי. אז אולי אין הבדל בינכם לבין שר. כי את מנסה לקחת אותי למקום, כן, רק לא ביבי, לא רק לא ביבי. לא, לא מעניין אותי. להפך, אידיאולוגיה, שאלה אידיאולוגית אם יש הבדל. ואם את רוצה לשאול את שר מה עמדתו בעניין שרק לא ביבי, כן ביבי, תשאלי אותו. נראה לי שדי הבנו. אני חושב שהוא גם אמר, אני חושב שמה שצריך להטריד אותנו זה איך יוצאים מהמשבר הזה. בסדר, רואים פה את החיסון באופק, זה בסדר. אז בחירות זה הפתרון? לא, ניהול כזה של... זה משביט את המדינה לשלושה חודשים. אני מנסה לברור את המילים כדי לא להיות בוטה, אבל ניהול כמו של מה שקרה אתמול בלילה ושל מה שקורה היום, את זה אנחנו לא רוצים. חבר הכנסת סופר, אתה לא רוצה לענות לי מה ההבדל בין המפלגה שלכם לבין המפלגה של שר? כי אני לא הבנתי את ההבדל. אני עוד לא מכיר את המפלגה של שר, אני מכיר את ימינה. כן. מה ימינה? בואי נשאל, את מכירה את מי את מכירה? את שאשא ביטון את מכירה? אני ראיתי ברצף השבוע שישבו אותה לקאמל האריס, אז... אני שואל, אני לא מכיר את המפלגה הזאת. אוקיי. סבבה? לא מכיר את המפלגה הזאת, מכיר את גדעון, זה אני מברך כל מי שרוצה לבוא ולתרום. אבל אתם חוששים מההתחזקות שלו? אני אומר שכל מי שרוצה לבוא, אני מברך על כל מה שנקרא מעורבות וכל יצירת עניין. בקמפיין הפוליטי הנוכחי, כי אני חושב שצריך ליצור כאן עניין וצריך ליצור כאן איזשהו בוסט חדש, איזה אירוע, איזה, מה שנקרא, להכניס פה קצת לנסות לשבור כלים. מעבר לזה, אני חושב שימינה צריכה להוביל, אני חושב שבנט צריך להתמודד לראשות הממשלה. המנדטים שלכם יורדים בסקרים? אני חושב, מה, את פתאום מתחילה לספור סקרים? לא, אני לא מאמינה לסקרים, אבל יש פה איזושהי תפוסה. חשבתי שכן, הדבר היחיד, משלמים על זה הרבה כסף, אבל זה כדי שיהיה עניין, זה כדי שיהיה עניין לתקשורת ושיהיה במה להתעסק, אחרת אין במה להתעסק. הדבר היחידי שעומד בסקרים, בדרך כלל זה ג', נראה לי שהם תמיד נמצאים על 8, כל השאר עולה ויורד בלי קשר למציאות. זה אגב פרס תמיד אמר, כי תמיד הוא הפסיד בסקרים, אז הוא תמיד... הוא לא עונה לי אם הם חוששים מגיעים מוצר, אני לא ראיתי דבר. אני מכבד את פרס, אבל אל תשווה. אני לא משווה, אבל כשהסקרים לא טובים, אז תמיד... האם אתם חוששים מההתחזקות של גדעון סער? אפשר רק להתבשם או ההפך, כן. זה כן. האם אתם חוששים מההתחזקות של גדעון סער? מה זה? האם אתם חוששים מההתחזקות של סער? אני חושב שיש שלושה חודשים לעבוד כמו שצריך. יש לנו קמפיין, יש לנו אנשים שיודעים לעבוד כמו שצריך. אגב, ניסיון מוכח, לא שחקנים שישבו פה או שם. שלושה שרים שעשו עבודה מצוינת בשלושת התפקידים שלהם. חבורה שיודעת לעבוד ביחד בצורה מצוינת. יש לנו בייס, קשיח. לא תומכי, מה שנקרא, מפלגת העבודה שבאים להצביע והולכים, ויומר מחר, אף אחד לא ידע איפה הם יהיו. כן. בסדר? עם זה אנחנו הולכים. טוב, מחר חוק הלאום הולך לדיון בבג"ץ, דעתך בעניין? חוק הלאום הולך לדיון בבג"ץ, דעתי בעניין. אני תומך בחוק הלאום מכאן. חוק יסוד הלאום עולה לדיון בבג"ץ? מה לעשות? זו המציאות? ברור שחוק הלאום הוא חוק טוב. אני כן חושב שאנחנו צריכים לעשות משהו בעניין, בהתייחס לעדה הזרוזית. אני אומר את זה גם בתור מישהו שגר בגליל. אני חושב שהמסר של חוק הלאום לא הועבר בצורה נכונה. לא לאנשים שהם... אני פוגש את זה, אני פוגש את זה בסופר, אני פוגש את זה, פוגש את זה בכפר שגר ליד או במרר. אבל אני חושב שכן צריך לעשות משהו בתודעה הציבורית. החברה הדרוזית היא הולכת איתנו כתף אל כתף, הם אחים לנשק, אבל יחד עם זאת, הזכויות הלאומיות שלנו כמדינה יהודית, כמדינת הלאום של העם היהודי, חוק הלאום מגדיר אותם ומגדיר אותם היטב, וזה מה שצריך. ועל העיקרון שבג"ץ דן בחוק יסוד? אני כבר לא מופתע מכלום, את יודעת, כבר היינו בסרט הזה איפה זה היה, שבג"ץ דנו בחוק יסוד עכשיו עם הרכבה של הממשלה הזאת. בוודאי מינוי שופטים עברו ככה על חוק יסוד שפיטה, ככה על הדרך, ניסנקורן וחיות, אבל... ביקורת רבה, אני פשוט לא עף על התחום. כן, יש לי הרבה ביקורת מול בג"ץ, גם לגבי הריסת בתי מחבלים, גם לגבי זה, מה את רוצה לשמוע את מה שאנחנו יודעים לומר. אני, תראה, נבחרי ציבור, בכל זאת אני מצפה מהם לאיזושהי, אתה יודע, לאיזושהי התייחסות בעניין. אגב, לא רק מימין, זה לא עניין של... אני חושב שזה חמור מאוד. אני חושב שזה חמור מאוד שבג"ץ דן בחוק יסוד. אני חושב שזה חמור מאוד בכלל שבג"ץ דן חוקים, זה כבר, אנחנו צריכים להסביר שזה חמור מאוד שהוא דן בחוק יסוד, הרי שכחנו מי הרשות המחוקקת ומי הרשות, התבלבלנו בקיצור. כן. אבל זה בכל זאת, זה דיון, סלחי לי על המילה, אבל זה דיון על פרוצדורה כרגע, כי ברגע שהוחלט שהכל בגיץ, אז הכל בגיץ. לא, זה מהות. לא, המהות זה שוויון. המהות בחוק הלאום זה שוויון. הדיון הוא על מהות, מהות. האם בג"ץ יכול לדון בחוקים? ברגע שהוחלט שהכל בגיץ ומאז... אבל לא הוחלט שהכל בגיץ. כן, מרק אמרת כבר מזמן. אבל לא לגבי חקיקת חוקי יסוד. חקיקת חוקי יסוד, זה לא קרה. טוב, בקיצור, אתה מעריך שאנחנו הולכים לבחירות? אנחנו מעריכים. מה זה? לא יודעת, אתה מעריך? אני מעריכה שלא. זה כן. אני מעריך שאנחנו הולכים לבחירות, ודאי שכן. אני מעריך, אבל ההערכה הזאת היא... את יודעת, אנחנו מחכים לראות, אנחנו לא מעריכים. טוב. יש עוד כמה שעות, מי יודע? תודה לחבר הכנסת אופיר סופר.
תודה רבה, ימינה. תודה רבה. בהצלחה אם תהיינה בחירות, כן? שבהצלחה לכולם. תודה רבה. פרסומות, מיד חוזרים. טוב חברים, שפע של עדכונים פוליטיים מהדקות האחרונות, מיד נתעדכן בהכל, ויש על מה, אני שומעת פה כבר קריאות הולכים לבחירות, הולכים לבחירות. תכף נעדכן, אני רוצה לפנות לעורך דין יונתן קלינגר, שלום, יועץ משפטי של התנועה לזכויות דיגיטליות. עורך דין קלינגר איתנו? טוב, אז תכף נפנה לעורך דין קלינגר. הלל ביטון רוזן שוב מצטרף אלינו. מה אתה שומע בליכוד בדקות האחרונות? כן, אז אני שומע ממספר גורמים, אחד מהם בכיר מאוד במפלגת הליכוד. תם הטקס, הסיפור גמור, ולמעשה המשפט הזה מגיע זמן קצר לאחר שבני גנץ בישיבת הסיעה מציג לחברי מפלגתו רשימת דרישות שהוא יודע שבליכוד ודאי לא יקבלו אותם תוך פחות, לא פחות, תוך 24 שעות, ולמעשה מסתמן שכאן נסתם הגולל. חשוב לי לסייג ולהגיד שאני לא אפול מהכיסא אם עד מחר ב-12 בלילה אנחנו כבר נבשר על זה שאין בחירות, ונבשר עוד פעם שיש בחירות, ונבשר שוב שאין בחירות, ואולי בסוף כן יהיו בחירות. אתה יודע, בזמן הקצר שלי פה למדתי שכשאומרים לנו, זה גמור, זה גמור, זה גמור, פה הפתח לפריצת הדרך. כן, עכשיו שוב פעם עולים על צמרות עצים, אבל לפי מה שבן אדם מאוד בכיר כרגע בליכוד אמר, ועוד חבר כנסת נוסף, תם הטקס, הסיפור גמור, אני לוקח את זה בערבון מוגבל. טוב, בני גנץ מעדכן לגבי הדרישות של, של כחול לבן, מה אנחנו רואים? חמישה דרישות, הבטחה להעברת התקציב, נכון, אישור תקנון הממשלה, העברת כל המינויים התקועים, שר המשפטים יישאר בתפקידו, ולא יהיו שינויים שיפגעו בשלטון החוק, זה אולי הסעיף המרכזי, וסגירת כל נקודות היציאה להתחמקות מהרוטציה. שורה התחתונה, לפי מה שאנחנו רואים פה, ירצו יקבלו, לא ירצו, יהיה בחירות. גנץ מבין שמה שהוא עשה אתמול קרוב לחצות, שזה למעשה להוציא הודעה ללא תיאום עם מפלגת הליכוד על כך שהושגה הפשרה, מיד לאחר מכן ציוץ של הליכוד חיים בסרט, כן. ואז כחול לבן מחזירים את החיים בסרט שוב, באמת רמה מאוד ירודה של פוליטיקה, אבל זה מה יש כרגע במדינת ישראל. הוא הבין שהוא כרגע צריך להחזיר לעצמו איזושהי עוצמה, לפחות משהו שיקרין כלפי חוץ. 4-5 חברי כנסת בכחול לבן אמרו לו, אנחנו איתך לא זורמים על המהלך הזה. הוא הבין דבר מאוד פשוט, שאם כרגע הוא נאתר לפשרה מול הליכוד, מ-15 מנדטים, 17 אם אני לא טועה עם האוזר והנדל, הוא פשוט צונח ל-8 וממשיך בממשלה עם הליכוד, שלהם יש אם אני לא טועה 55 חברי כנסת, או 4 סליחה, ולא יש 8. ככה שבסופו של דבר הממשלה הזאת, אם נרצה או לא נרצה, לא תהיה פריטטית ובטח לא שותפותית. טוב, מהתקנות יש לי בעיה במיקרופון, אז בזה אני מקווה ששומעים. סליחה, גילנה. אוקיי, לא שומעים. אז מליאה, אז תעברו למליאה. מליאה. מה שלא קורה ברוב מדינות העולם. וזה הורג אתכם. בגלל שאתם מתעסקים באמת בפוליטיקה קטנה, לא מעניין אתכם עם ישראל, לא מעניין אתכם באמת המגפה. ככל שיותר טוב, ככה רע לכם. ככל שיש יותר מזור לעניין הזה, הולך לכם הקלף. אתם מבינים שאתם מאבדים? מה תגידו? מה תספרו? וזה מוציא אותי מדעתי, כמה פוליטיקה קטנה, כמה אתם לא רואים בכלל את התפל ואת העיקר? יש תפל, יש עיקר. אני אומר, רבותיי, אנחנו צריכים לצאת מהקורונה. הקורונה הזאת לא קשורה למפלגות. לא קשורה לערבים יהודים, לא קשורה לחרדים דתיים. זה מגפה עולמית שקורית בכל העולם, דרך אגב, כמעט באותן תנודות. וכשסוגרים בתי ספר, אתם באים לפה וצורכים למה. וכשפותחים אותם, אתם אחרי זה צועקים גם מדוע פתחתם מוקדם. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זאת היא התעשייה שאתם עסוקים בה כמעט שנה. בגלל שהתפקיד שלכם זה לדחדך את הציבור, להכניס אותו לחרדות, לפחדים, ולהגיד לו, יש פה ממשלה לא מתפקדת. זה בגלל הממשלה. כל מה שאתה נמצא, אתה חולה, נדבקת בקורונה, זה בגלל הממשלה. נסגר העסק, זה בגלל הממשלה. הכל זה ראש הממשלה. הכל זה ראש הממשלה. העסק
ירד גשם לפני שבוע, זה ראש הממשלה. לא, אבל אם יש סיבה... הכל זה ראש הממשלה. אצלכם כל דבר זה ראש הממשלה. מה שקשור לקורונה זה רק ראש הממשלה. איך אמרתי, אם יכלתם גם לטעון שראש הממשלה המציא את הקורונה, זה מה שהייתם עושים. שהוא פיתח אותה, כנראה הוא נסע לבן, כנראה הלך לסין, הזמין את הקורונה. הזמין את הקורונה, למה? הוא קם בבוקר, לא רוצה שיהיה טוב לעם ישראל, לא רוצה שיהיה טוב לציבור. לא רוצה. ראש הממשלה קם בבוקר, רוצה שיהיה גרוע. אתם מבינים את האבסורד? אתם מבינים לאן הגעתם? אני רוצה לומר לך, חבר הכנסת אוסאמה סעדי, אני מנקה את הכל, אתה העלית סוגיה חשובה מאוד. כשאני הייתי יושב ראש ועדת הפנים, אני עשיתי על זה דיונים לגבי דיונים. ואני מסכים איתך בסוגיה הזאת, אין מחלוקת. אין מחלוקת שאזרחי מדינת ישראל צריכים לקבל הגנה בכל מקום. אזרח זה אזרח, לא משנה איפה הוא גר. בקלנסווה הוא גר בתל אביב. זה היה נוח. דרך אגב, אני רוצה לספר לכם, סתם עצה קטנה, היום אתם אמרתם, שמעתי שבאתם היום להפגין, ועצרו אתכם, אמרתם שהיה אלימות נגד, של השוטרים, נגד ועדת המעקב, ראשי רשויות בכניסה לירושלים. אני לא ראיתי, אבל חזקה עליי, אם אתם אומרים את זה, כנראה היה שם משהו. אתם רק טעיתם בדבר אחד. כנראה הייתם צריכים להגיד להם שאתם באים להפגין בבלפור. והכל בסדר. בגלל שהמפגינים בבלפור, המשטרה לא מטפלת בהם, הם חוסמים את כל העיר כל שבוע. אבל כאן, לאזרחים רגילים, רגילים בנושאים אחרים, שום דבר. אבל לבוא ולעצור את ירושלים, או בכלל את המדינה, כל שבת, כל יום שישי, דרך אגב, אם רוצים גם יום שלישי, גם יום שלישי, זה בסדר, רק תגידו את המילה קסם, תגידו את מילת הקסם. אנחנו רוצים להפגין נגד ראש הממשלה, והדלת נפתחת בפניכם, ובאמת תפגינו איפה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, וכמה שאתם רוצים, ותסגרו איזה צירי תנועה שאתם רוצים במדינת ישראל. רק תספרו שאתם רוצים להפגין נגד ראש הממשלה, מה שנקרא החבר'ה בבלפור. ברישיון תרשמו את זה ותקבלו את מה שאתם רוצים. בגלל שכבר המשטרה מפחדת מהכל. היא מפחדת, היא כבר הכניסה להחסנה יבשת המכתזיות. היא כבר עצמה, דרך אגב, עוד מעט עוצרים את השוטרים שעושים סדר. הכל הפוך כאן. השוטרים הם הבעייתיים, המפגינים שמפרי סדר. כל העבריינות שמתנהלת, הכל בסדר. שטויות, אז מה הם עוצרים רחובות שלמים? מה קרה? אז האנשים לא יצאו מהבית כמה שעות, לא יזוזו. מה קרה, חבר'ה? ואם זה 3-4 פעמים בשבוע, אז מה? יש לפחות יום אחד חופשי. ביום הזה תנו, איך שאתם רוצים. זה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו אני רוצה לבוא ברשותך, גברתי היושבת ראש, לפסוקו. אני רוצה להתייחס למספר נושאים שעלו השבוע ושבוע שעבר. לא, אני אומר לך, רמבן ברק, אתה יודע את האמת, אתה יודע שאתם מתנהלים במדינת ישראל איך שאתם רוצים, המערכות שלכם, אתם שולטים בהם, גם בתקשורת, גם במשפט, גם בכלכלה, לכל סוגיה, אתם יודעים, איתכם לא מתעסקים. למרות שאתם מיעוט כזה קטן במדינת ישראל. איתכם אתם לא מתעסקים. איך אתה מסביר את זה שאנחנו שולטים? בגלל שאני עוד מעט אדבר על זה. אני עוד מעט אדבר על זה, כשאני אגיע לדירקטורים אני אקשור לך את הכל. אני רוצה קודם כל להזכיר לכם את כנראה מה ששכחתם, למה שבוע שעבר, אני מצטער, לא הייתי כאן, ולא יכולתי להקריא את פסוקו השבועי, שהייתי כבר, אני מקריא לכם כל שבוע, דרך אגב, זה אתכם לא מעניין, הדבר הזה שאני הולך להקריא לכם זה שטויות, piece of cake, קטן, שטותי, מה זה? מנדלבליט, מי שתפרו אותי בתיק הזה זה דינה זילבר, ושי ניצן, היועץ המשפטי לממשלה אומר, מר מנדלבליט הצדיק, מי שתפרו אותו זה דינה זילבר ושי ניצן. מי זו דינה זילבר? דינה זילבר זה המשנה שלו שעוד כמה ימים פורשת לפנסיה, ונדבר על זה גם בהמשך, על העבירות המשמעת שלה, שהוא לא עושה כלום. ושי ניצן זה פרקליט המדינה. דרך אגב, הוא מתכוון המערכת. אתם התחלחלתם שאני עליתי לכאן, מר סגלוביץ', ואמרתי לפני כמה שנים שהמשטרה תופרת תיקים. זה לא אני אומר.
זה מנדלבליט אומר, לא אני. אבל אמסלם דוד אסור לו להגיד דבר כזה. בגלל שהוא חבר כנסת מהליכוד, הוא צריך להיות בבסטות, הוא לא צריך פה לבוא לעלות כאן ולחוקק חוקים. אבל מנדלבליט, בשר מבשרכם, מותר לו הכל, לתפור תיקים. דרך אגב, הוא הרי מביא זה מערכת שלמה, הוא מתכוון, תפרו לו תיק. זה לא אני אומר. דרך אגב, אתם עולים לכאן, אתם עם קצת כבוד עצמי, אתה סגלוביץ', אתה לא שואל אותו, תגיד, מנדלבליט, אתה הרי גם מאשים אותנו, את המשטרה. אנחנו תפרנו לך תיק? הרי אתה אומר, אתה ראש התביעה הכללית, אתה היועץ המשפטי, אתה לא פוליטיקאי. אז בוא תספר לי, אני, אתה סגלוביץ', תעלה לכאן, בוא נדבר על ראש הממשלה. טוב, זה הסשן השבועי של השר אמסלם, הוא שי ניצן, מנדלבליט וזה, אומר את הדברים, אני חלקם יכולה להסכם, בוא נגיד ככה. אני לא שמעתי ואני בחלקם הגדול כנראה לא מסכים, לא מסכים לפחות. תשמע, היה אירוע מאוד קשה היום, איזשהו אירוע, מרדף משטרתי ככל הנראה, אני אומר את הפרטים שהלל ביטון רוזן גם נתן לנו, עבר לנו קודם, מרדף משטרתי אחר נערים והגיע לתאונת דרכים ואחד הנערים נהרג באותה תאונה. הדברים בחקירה ולכן אני מאוד זהירה במילים שלי. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הגיע למקום האירוע, רצה לצלם במקום האירוע, אגב כפי שהחסינות של אותו פרלמנטר חבר כנסת מוקנית לו, התחיל שם מאבק עם המשטרה, שזה אני אומרת, אסור, לא חוקי ומתחת לכל ביקורת. בואו נראה את הקטע, הסרטון הזה, המאבק של, של אותו שוטר, תוקף את חבר הכנסת מוטריץ', בואו נראה את הדברים. היי, היי! אתה לא יכול לעבור, אבל תמתין, אבל למה אתה ככה? אבל תמתין, אתה תעצר, אתה תעצר, אתה לא תעצר, אתה כסור לך, אתה חוף אחד, נו, אתם רק תצא את זה. למה? כי אתה פועל בניגוד לחוק עכשיו. אבל אני ביקשו ממני, אתה פועל, לא יודע מי ביקש אותך, אתה פועל בניגוד לחוק, זה הכל, תשמע, יש גבול לכל תעלול, נו. אדוני, אתה לא יכול להיכנס לזירה. כן. טוב, אלה הדברים, חבר הכנסת סמוטריץ' ואותו שוטר. צריך להגיד שוב, החסינות מקנה לו להגיע למקום ולצלם וכו'. שלום לחבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד. שלום. מה נשמע? מחכים, מחכים. היית פה לפני 5 דקות, שמעתי פה צעקות בחירות, בחירות. את האמת, אנחנו באמת חושבים שהגיע הזמן לסופה של הממשלה הרעה הזאת. אני חושב שגם בתוך הממשלה מבינים את זה, בגלל זה אנחנו הולכים לבחירות. אז אכן אני כבר מנוסה בכנסת, צריך לחכות לשנייה האחרונה שנדע באמת שיהיה את הגונג שיש בחירות, ואז יוצאים להחליף את הממשלה. תגיד, מה אתה חושב על שותפך לשעבר בני גנץ? מה אני חושב? אני חושב שאני אחסוך במילים. שמעתי היום התבטאויות של לפיד, אני אחפש, נצטט אותו גם בישיבת סיעה שלכם. כחול לבן חושבים שהבוס והלאה כשהם זוכים לו, הם לא בגלל שהם איבדו את המצפן המוסרי שלהם, אלא בגלל שהם נוכלים לא מוצלחים, נוכל גדול מהם רימה אותם. נוכל גדול זה נתניהו, מייחסים לו. אני חושב שברגע שכחול לבן נכנסו לממשלת נתניהו, הם רימו את כל ציבור הבוחרים, 1,200,000 איש שהצביעו לכחול לבן. ובפוליטיקה, עכשיו אנשים מצפים שבאמת בפוליטיקה ישחקו משחקים, אנשים יהיו ציניים, ישקרו שזה הנורמה, זה הסטנדרט המקובל. אני חושב שאפשר אחרת. מה שבני גנץ עשה, הוא עשה טעות, הוא יודע את זה, הוא מצטער על כך. אבל זה לא עוזר לו, בסוף רימה את הבוחרים. הם גילו אחריות למען מדינת ישראל, בטיפול במשבר הקורונה, ונכנסו לממשלה. יפה מאוד, הלוואי ואם זה היה כך. הרי בסופו של דבר ראינו שהם רק פגעו בטיפול בקורונה, הממשלה לא תפקדה, לא בצד של כחול לבן, לא בצד של הליכוד, אני לא נכנס עכשיו למה ואיך, אבל הם הצליחו להעביר רק דברים לטובתם, דברים לפריימריז, דברים להטבות לראש הממשלה, הטבות, לא היה טיפול בקורונה. לא היה טיפול בקורונה, חיסונים, הסכמי שלום, חיסונים, פיצויים לעצמאים, לא היה. מערכת הבריאות שלא קרסה, למרות שכל הציפיות והערכות אמרו שהיא תקרוס. אני מסתכל על דוחות. דוחות של משרד האוצר, הכסף שכביכול חולק, לא הגיע בכלל, לא נוצל, לא הגיע לציבור. מבחינת החיסונים, הרבה מדינות מערביות מתחסנות, באמת, אני חושב שחיסון זה דבר חשוב. בסופו של לעשות על זה קמפיין פוליטי, אני חושב שזה לא נכון. רגע, אתה רואה בעבד החיסונים עניין של מה בכך?
דבר פעות בעבת החיסונים. אני חושב שזה דבר חשוב, אבל עוד פעם, אני לא רואה שבאנגליה רוקדים, או בארצות הברית, או במדינות נוספות שמתחסנות. מדינות נוספות לא קיבלו את החיסונים, קיבלנו לפניהם. מתחסנים, עוד פעם, שולם על זה כסף, הרבה כסף, אני גם יודע פי כמה, כן, יש לי את המקורות מבפנים. עוד פעם, אני חושב שאם הייתי במקום של נתניהו, גם הייתי עושה אותו דבר. כן, הייתי משלם יותר, כי זה שווה. עוד פעם, לעשות מזה חגיגות, אני לא הייתי עושה. עכשיו, הטיפול בקורונה, אני חושב שלדעת כל הציבור תומכי נתניהו ולא תומכי נתניהו, כולם יכולים להגיד שנכשלנו. הממשלה נכשלה. זה אין פה ויכוח על זה. תראה, בסופו של דבר, אנחנו מסתכלים על מה שקורה בעולם, כל הסגרים וכולי, המודל השוודי בכלל קרס, גרמניה עושה סלקציה בטיפול בחולים. אתה יודע, באמת, אתה רואה את מדינות אירופה, סגר ועוד סגר ועוד סגר, אחת אחרי השנייה, עשרות אלפים באיטליה, אנחנו בכלל לא צריכים... מדינת ישראל יוצאת, בעזרת השם, תצא מהמשבר הזה. יחסית במצב טוב, אם אנחנו מסתכלים במדינות העולם, יש לנו, ראינו דירוג של מדינה שביעית בעולם בטיפול בקורונה. אפשר להתווכח עם הנתונים האלה? בטח שאפשר. קודם כל, סגר ועוד סגר ועוד סגר. אני חושב שאנחנו מקדימים את כולם בסגרים, כמות הסגרים, וגם עכשיו אנחנו אומרים להיכנס לסגר. עכשיו, הסגרים של... העולם מתנהל הסגרים, כך. הסגרים שלנו, לא כל הסגרים שלנו, אני חבר ועדת קורונה, אני רואה מה שקורה בעולם. הסגרים שלנו הרבה יותר חריפים, כמעט ברוב המקומות בעולם לא סגרו את מערכת החינוך, מה שאצלנו נעשה. אני רואה את קבלת ההחלטות, ההחלטות שגויות. רגע, שנייה, אני אגיד, רגע, מבחינת אירופה, מבחינת כמות הנפטרים לנפש, אם אנחנו משווים למדינות שהן מדינות אי, שאפשר לבודד אותן, אנחנו במקום ראשון בי פאר, פי 100, לא פי עשרות, פי 100. אנחנו במצב, אם אנחנו מסתכלים ובוחנים את הנתונים ברמה אובייקטיבית, נכשלנו. אני לא רוצה להגיד עכשיו, באמת ללכלך על זה, זה נכשל לו. משבר, הממשלה לא תפקדה, הם התעסקו בדברים לעצמם, הם לא התעסקו בבעיות של ציבור. אני רואה את זה, אני חושב שכולם חווים את זה. זה שיהיו לנו 100,000 עסקים שיפשטו רגל, אני חושב שזאת תעודת עניות. אבל עדיין אני רוצה לחזור דווקא להיום, לשעות האלה שאנחנו יושבים כאן היום, ולהסתכל, כי אנחנו באמת מדברים על סיטואציה שהיא כמו מלחמה. השאלה אם באמצע מלחמה צריך לשבור את הכלים, לעשות הכל, אחרי שלושה סיבובים שלא הצליחו להרכיב ממשלה, וללכת לעוד סיבוב שיעלה 3 מיליארד שקלים, לא מבטיח לנו ממשלה אחרת, לא מבטיח לנו שבכלל תהיה ממשלה, יכול להיות שהוא יגרור סיבוב נוסף כי לא נצליח להרכיב ממשלה, וכל זה... תוך כדי המלחמה והיריות. אז זה בדיוק המצב. אנחנו, המשבר הזה, משבר קורונה, זאת מלחמה. אנחנו באמצע כן. מלחמה. אבל ברגע שבאמצע המלחמה, המפקדים שלך לא מתפקדים, אז מה נותר לעשות? איזה פתרון? להמשיך עם זה אותו דבר? כן, ולהיכנס לבור יותר ויותר ויותר, במלחמה לסגת, לסגת ולסגת. מה אנחנו אומרים לעשות? מה הציבור אמור לעשות? אבל שוב, כן, הבחירות זה דבר רע. בחירות זה דבר רע, אבל זה הדבר, זה הרע במיעוטו, זה הדבר היחיד שנותר לציבור להחליף את הממשלה הרעה הזאת, שמטפלת אך ורק בעצמה, ולטפל בבעיות האמיתיות של הציבור. אין לנו משהו אחר. ולצערי, המסע ומתן שלהם, על מה הם מדברים? הם מדברים על ג'ובים, הם מדברים על מינויים, הם מדברים על רוטציות, על כיסא לעצמם. על מה הם מדברים? על מקומות נוחים? האמת, חבר הכנסת, הם מדברים על טיפול בקורונה, זו האמת. איפה טיפול בקורונה? איפה ראינו טיפול בקורונה? תסתכלי את כל הסעיפים. אין דבר אחד על קורונה. אחד המוקשים העיקריים במה שקורה בטיפול בקורונה, זה מה שקורה עם הייעוץ המשפטי. ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם. הייעוץ המשפטי מאשר את זה ולא מאשר את זה. זה בדיוק עכשיו הדיון של הליכוד. 30 שנה הליכוד בשלטון. נכון, ולא טיפל. למה? לא טיפל. עכשיו להשאיר על... אבל היום יש לך ייעוץ משפטי, מה שאתם מגנים עליהם, ייעוץ משפטי שפשוט מנהל פה את נבחרי הציבור. אז אני יכול להגיד דבר אחד על ייעוץ משפטי. אפשר להאשים את הייעוץ המשפטי, אפשר להאשים את בג"ץ. אני חושב שמדינה בלי בג"ץ, או בג"ץ שלא... לא דיברנו על מדינה בלי בג"ץ. שרוצים לכבוש אותו, אין מדינה, ואני עליתי מ... לא דיברנו על מדינה בלי בג"ץ. דיברנו על הפרדת רשויות. ממקום, בוא נגיד, ממקום פוסט-סובייטי, כן? אני רוצה לחיות במדינת חוק. ברגע שאנחנו מתחילים לפגוע ביועצים המשפטיים, אנחנו עושים נזק למדינה. אם יש באמת הפרדת רשויות וכל רשות
שאלה את הסמכויות שלה, בסדר, יש אולי צריך לעשות איזשהם תיקונים. אני לא נגד. עכשיו להתעסק, אנחנו עכשיו במלחמה, משבר קורונה, דיברנו על זה, מלחמה, יורים עלינו, כן, כביכול, אם אנחנו מדברים על מטאפורות, מתעסקים עכשיו בייעוץ משפטי, אני חושב שזה קטנוני, זה גנון ללכת, ולהאשים את הייעוץ המשפטי, להאשים את גנץ, להאשים את זה, כל אחד מה מדברים באמת על בחירות. רגע, רק עדכון קטן, בני גנץ יחס לבידוד, שר הביטחון גנץ יחס לבידוד. כן. הוא יצביע, לא יצביע? נראה. הם יכולים אגב, נכון? אתם יכולים להצביע. יש אפשרות. אתם יכולים אבל להצביע. יש אפשרות. כן, לא יכול לגשת. כן. השאלה שרציתי לשאול זה, כשמסתכלים על כל הסקרים ועל מגמה, ואתם מאוד מאוד רוצים בחירות, אני רואה שיש עתיד בסקרים, במקום הטוב היו ב-18, הם כבר 14, 15, זה לא משנה, גם עם 18, ובאמת אני לארג' היום. איזה שפן תוציאו מהכובע? מה, אתם נורא רוצים בחירות, אבל בסוף אתם היום לא במיטבכם. אנחנו נורא לא רצינו בחירות, אנחנו בשביל זה גם הגשנו הצעות אימון קונסטרוקטיביות לרוב בשביל להחליף את הממשלה, אבל אנחנו באמת נורא רוצים להחליף את הממשלה שלא מתפקדת. מאיפה נביא את הקולות? אני חושב שבסקרים היום אנחנו מפלגה כביכול שנייה שלישית בגודלה, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו מביאים, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו מביאים את הקולות, הקולות של כמובן גם של כחול לבן, קולות שהיו שלנו יחזרו אלינו, אנחנו נהיה מפלגה הגדולה, גדעון סער, עירה כבר מראה את המגמה שאין כבר היום מפלגה אחת גדולה ו... הוא יודע מאיפה הוא יביא, מפה הוא ככה ומפה ככה, והוא יהיה 15 מנדטים, אנחנו רואים איפה הוא מפלגת העבודה היום. אנחנו יודעים לעשות קמפיינים, יש לנו... את הפעילים ואת המטות שטח הכי חזקים בין כל המפלגות. אנחנו יודעים לעבוד. תנו לנו... אנחנו יודעים לעבוד, ובסופו של דבר אנחנו רוצים להראות לציבור שישנה אלטרנטיבה אחרת. אנחנו רוצים... אז איך אתה רואה את הממשלה? כן, אז בעצם אותה שאלה, יצליח לשבת לפיד עם בנט, עם מרץ, עם סער? זה יכול לקונסטלציה הזאת? אנחנו לא מחרימים עכשיו אף אחד. חוץ מנתניהו. אנחנו מדברים עוד פעם. את נתניהו אתם מחרימים. ולא את ליכוד. נתניהו אנחנו לא מחרימים. אגב, אני באמת אישית, אני מאוד מעריך את האיש הזה, ואני חושב שילך... ינקה את הכתבי אישום, את הדברים הפלילים שיש לו, יחזור. אני חושב שיש לו ציבור אוהדים גדול. הציבור בוחר בו גם עם כתב אישום. ואנחנו רואים שהמשפט באמת התנהל יחסית מהר, ובאמת יחזור, אם הוא ירצה, לחזור למערכת הפוליטית. הוא כרגע נבחר עם כתב אישום. דמוקרטית הוא צריך... אני חושב שמה שלא עשית בשתי קדנציות, שלוש קדנציות, כמה קדנציות כבר נתניהו, לא תעשה אחרי עוד פעם. אני אישית חושב שהוא עשה הרבה דברים טובים למדינת ישראל. נכון, בפרק זמן זה, בנסיבות, לא משנה נגיד מה הנסיבות, הוא לא מתפקד. הוא לא מתפקד טוב, יש לו, הוא סך הכל בן אנוש. יש לו הרבה בעיות. טוב. אז אני חושב שהגיע הזמן להחליף, אנחנו נעשה את זה. חבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה, תודה. טוב, אנחנו לקראת סיום, צריך להגיד שוב, גנץ כרגע נכנס לבידוד, אז זה עוד יותר... שוב, זה לא מונע על מהסכמים קואליציוניים, אבל זה עוד יותר ככה יוצר קשיים. לא, היום עם הזום באמת, אם רוצים, אפשר הכל. כן, בכל זאת, אבל צריך, יש הצבעה ערב בכנסת, בקריאה ראשונה, התקציב, צריך זה. שוב, הערכה שלי שלא תהיינה בחירות, אבל הערכה הזאת הולכת ומתרחקת, נפרדת ממני לאיתה, זה מסתמן שכן, מחר אני אהיה כאן בשעה 4, ואנחנו אולי נדע טיפה יותר. ואולי ממש לא, כי מ-4 עוד יש כמה שעות. לא, למען האמת, אם היום לא עובר בקריאה ראשונה, אז זה אבוד. אז זה אבוד. אני חושב שכמו בסרט כזה אמריקאי טוב, זה כן יעבור, ואז אנחנו נראה הלאה מה תשמע, בשורה התחתונה, באמת בשורה התחתונה, אני חושבת, ברמה הפוליטית, ואני מנתקת עכשיו את האידיאולוגיה, ברמה הפוליטית, גנץ עושה טעות אם הוא לא נשאר בממשלה, ואני גם אסביר לך למה, לא מעניין אותי עכשיו אידיאולוגיה, פוליטיקה. כי בסופו של דבר, אם הוא יוצא עכשיו לבחירות, ניסנקורן נוטש אותו, הפלג התל אביבי, אסף זמיר ואלה נוטשים אותו, אשכנזי נוטש אותו, הוא נשאר לבד עם מנדט וחצי, וסיים את הקריירה הפוליטית שלו. אז בריאל פוליטיק, תישאר שר ביטחון, אלה יעזבו אותך בכל מקרה, ניסנקורן בכל מקרה יעזור. וזו התיאוריה שלי לגבי גנץ. אישית לגבי גנץ ולגבי ביבי, כמובן שהרבה יותר טוב להם שתהיה ממשלה ושהם יישארו ויקיימו אפילו את הרוטציה. בואי נראה אם האגו לא יגבר על זה. גיל ביילין, תודה רבה רבה. תודה רבה. אני אהיה כאן גם אחר בשעה 4 זמן כנסת, שצפיתם אחרינו עודד מנשה.